שלום לכם וצהריים טובים, היי שרון. אהלן אורי, איזה יום, אה? כן, קשה לתאר את סדר הגודל בסוריה, גם כמובן בטורקיה, רעידות האדמה. אנחנו נרחיב על זה עוד מעט, צריך לומר, גם נעסוק בכל מה שמתרחש בכנסת, הסיעות למיניהם. ישיבות הסיעה, לכן אנחנו מתחילים עכשיו, ולא בשלוש. וגם מזג האוויר, כן, כאן אצלנו, טוב, שום דבר לא עומד מול האסון הכבד, כבד מאוד בטורקיה וסוריה. באמת סדר גודל כמעט לא מוכר, תכף נרחיב שליחתנו כבר שם כדי לדבר, כן עוד מעט גם נוכל לדבר איתה. אז בוא נתחיל באמת עם מי שנמצא פה, נגיד שלום לעומרי חיים ולבן יניב, אהלן, בן בוא נתחיל איתך, תמונות מאוד קשות שמגיעות מרגע שבעצם שמענו על רעידת האדמה. לא תמונות, זה אסון קשה. זה אסון קשה וממש עוד זה מדבר וזה בא, חשבנו שאנחנו מדברים על רעידת האדמה החמורה ביותר מזה 80 שנה, שזה האירוע הגדול והיחידי של היום הזה, כי מי צריך עוד אסונות, אבל ממש לפני יותר משעה כבר, רעידת אדמה בעוצמה כמעט זהה, שמכה ממש באותו אזור של דרום טורקיה וצפון סוריה. המאמצי החילוץ שהיו בעיצומם, אנחנו מדברים על 9,000 אנשי חילוץ טורקיים שהוזרמו לשם ומנסים לעמוד, אנחנו אפילו לא נמצאים בתחילת ההבנה של התמונה, קיבלו את רעידת האדמה הזאת. אלפי הרוגים, אנחנו בעצם רחוקים מהמספר הסופי. לחלוטין. זה ברור שאנחנו רואים את התמונות האלה. אנחנו יכולים רק לדמיין מה ההשפעה של רעידת האדמה נוספת, או אמנם נמשכה פחות זמן מרעידת האדמה הראשונה שהייתה בבוקר, וצריך לומר, זו רעידת אדמה נפרדת. זה לא מדובר ברעש משנה, רעידת אדמה נוספת ממש באותו אזור. אז לפחות לפי הנתונים שקיימים בידינו, אנחנו מדברים על 1,100 הרוגים, לפחות בצד הטורקי. נכון לעכשיו. אנחנו כמובן צופים הנתונים האלה עוד יעלו, וקרוב ל-6,000 פצועים בשלב הזה. אגב, שידור ישיר, מטורקיה, זה מה שעושים עכשיו, כן? הניסיון... זה נדמה לי סוריה. אוקיי, מהטלוויזיה הסורית. אוקיי, אבל זה פחות או יותר עושים אותו דבר. נכון. גם בסוריה. ניסיון למצוא ניצולים. נכון, זה האזור הזה. בתוך ההריסות. אזורי הרס מוחלט, כמובן בסוריה, תכף אומרי, ירחיב בזה המצב הרבה יותר קשה ממה שבטורקיה, וטורקיה זאת מדינה למודת רעידות אדמה. אנחנו רואים את התגובה די מהירה שם, אבל בניגוד אולי לעבר, הטורקים אומרים ישר כן לדרישות מהעולם, לבוא ולסייע להם, ולפחות 40 ממשלות. אנחנו רואים בצד אחד לטורקיה ובצד השני את סוריה. זה שם האזורים האלה של אותה עיר בשם גזפו, אם אני מאיית אותה נכון, וערים נוספות ששם זה המקום, זה 2 מיליון בני אדם גרים שם, ובגלל זה אנחנו אפילו לא מתקרבים למספרים שכנראה עוד נראה, אבל נשלים את המבט הבינלאומי. זה מה שצריך להגיד, זה עיר ענקית, עיר צפופה, גדולה, 2 מיליון תושבים. וזה כמובן מגביר את סדר הגודל של הנפגעים בסיטואציה הזאת. זה גבול סוריה-טורקיה, פחות או יותר העיר הזאת, ובסך הכל המקום שבו הייתה הרעש. וזה בניינים שקרסו, נסביר את העניין הזה, זה לא בתים פרטיים, בכל בניין כזה גרים עשרות אנשים. ובניינים שלא קרסו ברעידת האדמה של הבוקר, קרסו עכשיו על יושביהם. החשש הגדול כמובן הוא לאלו שנלכדו בקומות התחתונות של אותם בניינים. נשלים את התמונה הבינלאומית, גם ארצות הברית וגם ישראל, כפי שאנחנו מבינים בשעות האחרונות, נכנסות חזק לתמונת הסיוע לטורקיה, גם בהיבט הנדסי וגם בהיבט הומניטרי. הטורקים אומרים כן לכל בקשה כזו, והמשלחת הישראלית כבר כנראה נמצאת בדרכה. כן, אני אגיד שראש הממשלה בדברים שלו אמר שאנחנו מוכנים לעזור גם לסוריה. וזה מעניין, בפני עצמו, אני מניח שנוכל לדבר על זה עוד מעט עם, בהמשך המשדר הזה. מעניין, הסורים לא ביקשו, ראש הממשלה אמר, אנחנו כן, אנחנו כאן, אם הסורים יבקשו, אנחנו נבוא, שזה מאוד מאוד מעניין. בוא נדבר קצת על סוריה, עומרי. כן, סוריה חובה את זה כמובן הגבול הצפוני שלה, דרום טורקיה. אנחנו רואים כל הזמן שעולים שם מספר הרוגים, 403 לפי עדכון האחרון של משרד הבריאות בסוריה, 1,248 פצועים, 403 הרוגים. צריך לומר, מדובר באזור עצום, בין חלב, חמה ולטקיה. זה משולש ענק שמגיע מהים, צפון על הגבול, אזור טורקיה ודרום על חמה. כן, לכל אזורים שאנחנו מכירים את השמות מהמלחמה. בהחלט, מהמלחמה ומתקיפות שמיוחסות לישראל גם שמתרחשות שם. ברעידה השנייה למעשה, אנחנו רואים שגם הדבר הזה מגיע לאזור דמשק, לבירה. זה היה המקום ששלח את הסיוע החוצה, גם אם זה מעט סיוע, משהו שאנחנו רואים מהבוקר למעשה, אזי שגם זה פוגע שם בבירה, במעוז של אסד. איך זה תופס את סוריה? כי בן דיבר על זה ש... ואנחנו יודעים שטורקיה למודת ניסיון, לצערנו, ברעידות אדמה, והם ערוכים והצוותים יודעים איך לפעול. איך זה עובד בסוריה? אני יכול להגיד לך איך זה נראה שהם עובדים מול זה. זה נראה שזה תופס אותם בהפתעה לחלוטין, גם לא מאוד מאורגנים, אנחנו זוכרים. סוריה מדינה ש...
יוצאת ממלחמה, נמצאת עדיין בחלקים מסוימים במלחמה, אפילו באזורים שאנחנו מדברים עליהם, חלק מהאזורים האלה של מתנגדי המשטר, ולכן קשה להבין בדיוק מה קורה שם. חלק הם אזורים של אסד, זה נראה שזה תופס אותם די בהפתעה, גם מכמות הסיוע, אני רואה, מדובר על מספר ניידות, מספר אמבולנסים בלבד, שדמשק שולחת למקומות מסוימים, כן. הם נראים מאוד מבולבלים, שמאוד קשה להם להתנהל עם זה. מבהיר את העניין שאנחנו נשמע, המספרים יעלו בצורה דרמטית. בהחלט, והם כל העת עולים. כן. נגיד, אסד מכנס היום ישיבת ממשלה דחופה, גם עם הבכירים שלו. אחד מהבכירים שלו, ראש הממשלה הסורי, אחותו והמשפחה שלה נהרגים ברעידת האדמה הזאת. יוצאות משם כמה החלטות, כוננות, העלאת כוננות, יצירת מקומות מחסה, הבטחה של דלקים ומים. אבל זה נראה שזה הרבה יותר, אני לא רוצה להגיד מה שפתיים, אבל הרבה יותר על הנייר מאשר מה שסוריה יכולה בשטח לתת ולעשות החוצה. כן, בוא נצרף לשיחה את פרופסור שמוליק מרקו, נמצא באולפן שלנו בתל אביב. שלום, שלום, אדוני. שלום לך. שלום לכם ולצופים. אוקיי, אתה מסתכל על התמונות. סוריה, טורקיה, טורקיה, סוריה, רואים את התמונות על המסך. תגיד, מה אתה למד מהתמונות? מה אתה למד מהאינפורמציה? מה אתה למד מסדר הגודל של האירוע שלפנינו? אני לומד הרבה דברים. הרעידה הגדולה הראשונה קרתה במקום שבערך 850 שנה לא הייתה רעידה חזקה. זה קצת דומה למה שקורה אצלנו, ולכן השיעור הזה מאוד חשוב. בין הכינרת לים המלח, הרעידה האחרונה שהייתה זה בשנת 1033. הרעידה האחרונה שהייתה בטורקיה על אותו קטע של שהוא פעיל הייתה ב-1157. כלומר, שמה 850 שנה, פה בערך 1000 שנה לא היו רעידות אדמה. המשמעות היא שהמאמץ שמפעילים הלוחות הטקטונים הולך ומצטבר, מצטבר ומצטבר, עד שיום אחד הקרום של כדור הארץ לא עומד במאמץ הזה ונכנע, נשבר בפתאומיות. תני להבין, אתה רואה את הכתובת על הקיר? זה מה שאתה אומר? אתה רואה את הכתובת על הקיר שכולנו מכירים אותה? הרי כולם אומרים, אין שאלה שתהיה רעידת אדמה, השאלה רק מתי. הבעיה הגדולה זה שאנחנו לא יודעים מתי. אין דרך לחזות אותה כמו שאין דרך לחזות את תאונת הדרכים של מחר. אנחנו יודעים שמחר לצערנו תהיה תאונת דרכים בארץ. אז מה אנחנו עושים? אנחנו מוכנים כל הזמן. אנחנו נכנסים לאוטו וחוגרים חגורה. לא כי אנחנו מתכננים תאונת דרכים, אלא כי אין לנו שליטה על התזמון, אין לנו ידע על התזמון של הרעידה, של התאונה הבאה, ואותו הדבר של הרעידה הבאה. ולכן הפתרון הוא להיות מוכנים כל הזמן, לבנות בצורה ובדיוק, בדיוק נכונה. בהקשר הזה, בדיוק בהקשר של אותה חגורת בטיחות, פה יש תקנות בנייה לגבי רעידות אדמה, הן מחמירות יותר, אם חלילה הרעידה הייתה פה, היינו רואים תמונות שונות ממה שאנחנו רואים בטורקיה? זה תלוי איפה בדיוק היא קורית, אבל בארץ משנות ה-80, נדמה לי 85, יש תקן מחמיר מאוד, בעיקרו מועתק מקליפורניה, לבנייה שהיא עמידה יחסית ברעידות אדמה. היא לא חסינה ב-100%, אבל מפחיתה בהמון את הנזקים. בתים שלפני 1985, אנחנו פשוט לא יודעים לפעמים, יכול להיות שהם עמידים, יכול להיות שלא. ולכן תוכננה התוכנית הזאת של תמ"א 38, שהפכה לתוכנית נדל"ן. אבל גם גורדי שחקים יעמדו בזה? בדרך כלל גורדי שחקים יעמדו בזה טוב, כי הם בנויים בשיטות מודרניות ומקנים להם מידה מסוימת של גמישות. ככה שבגורד שחקים אולי זה יהיה מפחיד להיות בקומה העליונה, הבניין ממש יזוע, שמאלה ימינה, אבל לא יקרוס, לא יתפורר. בואו נדבר רגע על שתי רעידות האדמה. היו כמובן רעידות המשך לרעידה של אתמול, אבל אנחנו יודעים ממש לא מזמן, רעידה נוספת בטורקיה. מה זה מלמד אותנו? שתיהן אגב בעוצמה מאוד מאוד גבוהה, גם זאת של הלילה, גם זאת של שעות הצהריים כאן בישראל. האזור שקרו בו הרעידות בטורקיה הוא באזור ההתנגשות בין גוש ערב לגוש אנטוליה. מה שמפריד ביניהם זה העתק או קו שבירה שנקרא העתק מזרח אנטוליה, וברגע שקטע מסוים ממנו נשבר, הוא יוצר, הוא משנה את משטר המאמצים מסביב, והוא יכול לעשות טריגרינג או לחולל רעידת אדמה שהייתה מגיעה אבל הרבה יותר מאוחר. אז הוא מקדים אותה. להזכיר לכם, ב-1999 היו גם כן שתי רעידות אדמה, אז זה היה בהפרש של 4 חודשים, אבל בהחלט אנחנו מכירים מקרים שרעידה אסטנבול, אחת נכון? מחוללת,
מחוללת רעידה נוספת. כן, אז היה באזור 1999, איסטנבול, רעידה גדולה מאוד. אז היה ליד איסטנבול, נכון. אם, אגב, כולנו זוכרים את התמונות הקשות, הרבה מאוד נפגעים ישראלים, החילוץ של שירן פרנקו, אם אני לא טועה בשם, כן? כל הסיפור הזה היה. זאת הרעידה שאנחנו נכון, זה גם היה טריגר להקמת הוועדה הבין-משרדית למוכנות לרעידות אדמה. עכשיו, אנחנו נמצאים על השבר הסורי-אפריקאי. אתה אומר, זה עניין של מתי, לא השאלה אם זה יקרה. בעיקרון נכון. כבר עברנו מבחינה סטטיסטית את הזמן שזה היה אמור לקרות, נכון? אנחנו יכולים לדעת באיזה עוצמה זה יקרה ברגע שזה יקרה אצלנו? לשמחתנו, הרעידות החלשות הן נדירות יותר, והחזקות הן, הרעידות החלשות הן נפוצות, וככל שהרעידה חזקה יותר, היא נדירה יותר. ככה ש... כשמדברים על תדירות צריך להגיד מאיזה עוצמה. אז אם אני לוקח עוצמה 6, שזה דומה לעוצמה שהייתה האחרונה שפגעה באזור המרכז ב-1927, בערך לפני 100 שנה, אז היא יצאה 6.2. עוצמה כזאת יכולה להופיע כל 100-130 שנה. זה ממוצע. צריך לזכור שממוצע לא אומר שזה עובד כמו שעון כל פרק זמן רעידת אדמה. רעידות חזקות יותר מהסוג של מהסוג שהיה עכשיו בטורקיה, באזור שלנו התדירות היא בערך פעם ב-1500 או אפילו פעם ב-2000 שנה. האחרונה חזקה מהסוג הזה להערכתי קשה לנו לדעת את המגניטודות בעבר, לא היו אז סיסמוגרפים. אבל אנחנו מעריכים שב-1033 זאת הייתה רעידה מאוד חזקה. לפניה, למשל, ב-1759 הייתה רעידה שפגעה בצפון, 1202 הייתה רעידה שפגעה בצפון, שנת 749 או 750, היו איזה שתי רעידות, אולי שלוש, שפגעו כמעט בכל הארץ. כן, אלה הרעידות שהיו, אנחנו רוצים קצת לעשות, נכון, נכון, ברעידות המתקיימות, סדרה של רעידות שאנחנו מקווים. נכון, אין סדרה מתמטית, אין סדרה מתמטית שאומרת לנו מתי תהיה הרעידה הבאה. אבל זה שיש הרבה קטנות, זה איכשהו מעודד, זה משחרר את הלחצים, שאולי לא. לא, לצערנו לא. הרעידות החזקות הן ממשפחה אחרת, הן לא כמו הרעידות החלשות. הרעידות החלשות מעוצמה 3, 4, 5, הן לא משחררות, הן לא באות במקום המאמצים שמשתחררים ברעידות חזקות. והסיבה היא שבין כל מגניטודה אחת לשנייה, מבחינת האנרגיה, זה בערך פי 30. לכן רעידה מספר 5 משחררת בערך 1 חלקי 900 מרעידה 7. אוקיי. אז צריך אלפי רעידות כאלה, ואין אלפי רעידות כאלה. אז הן לא משחררות את הרעידות, הן לא פותרות אותנו מהרעידות החזקות. הכל עדיין נשאר נפיץ, כמו שאתה אומר. טוב, בן, בוא נשמע עוד קצת אינפורמציה ברשותך. עוד קצת אינפורמציה שמגיעה אלינו מטורקיה. אנחנו רואים את התמונות, הן מדברות בעד עצמן. מאמץ אדיר לנסות להגיע לניצולים, וזה ייקח ימים לא מעטים. נכון, זה ייקח ימים לא מעטים. די ברור. לא כן? מעטים, לרבות ראשי המשנה שימשיכו, כנראה, בוא נדבר אולי באמת על העוצמה, דיווח מהשעות האחרונות, דבר על זה שזו גלי רעש, אפילו בדנמרק. עד כדי כך זה היה עוצמתי, אנחנו מדברים על מאות מיליונים שהרגישו את זה, גם בשעות הבוקר וגם את רעידת האדמה האחרונה. גם פה בישראל. גם פה בישראל, כמובן, במגדלים בתל אביב, שם מרגישים את זה ככל שהמגדל יותר גבוה, ככה אתה מרגיש את הרעידה, וזה כנראה מה שקרה גם כאן אצלנו. צריך לומר, הטורקים, למרות שהם מורגלים, למרות שהם ידעו שתבוא רעידת אדמה מהסוג הזה, רעידת אדמה גדולה, למרות שאפילו גם היו דיווחים במהלך היום שתבוא רעידת אדמה נוספת, ההפתעה היא עדיין משמעותית, והיכולת של האוכלוסייה, בעיקר אוכלוסייה באזור הזה, שהיא אינה אוכלוסייה, בוא נגיד ככה, עשירה בסגנון הזה, וגם אזור די קשה של טורקיה. אפשר לראות את זה בתמונות. אפשר לראות את זה. מה אנחנו יודעים על המצב שם? יש בעיה, אני מניחה, עם מי שתייה, נכון? כל הדברים שאומרים באופן קבוע, חשמל, כל הדברים האלה, תקשורת. לא חשמל, אינטרנט, טלפונים, קשה מאוד כעת לתקשר. הפעילות האווירית לא שכמעט הושבתה במשך שעות, ורק עכשיו אולי מתחילה לחזור. כלומר, אנחנו... הכוחות שעובדים שם זה רק כוחות שיכלו להגיע מאזור עצמו. נכון, ובגלל זה טורקיה הייתה צריכה להודיע שהיא מכינה את אותו מסדרון אווירי מיוחד, כדי שיגיעו אותם מטוסים, למעשה מבטלת כמעט את רוב הפעילות האווירית שאינה נחוצה באזורים שנפגעו שם בדרום טורקיה. הנשיא רג'יפ טייפ ארדואן
ארדואן כבר מדבר פעמיים במהלך היום הזה, גם מעדכן וגם מנסה ככה לנסוח איזושהי תחושה של ביטחון בקרב אזרחיו, למרות שקשה מאוד אחרי שתי רעידות אדמה קשות כאלה תוך כמה שעות. הוא עצמו, אם נדבר קצת פוליטיקה של האירוע הזה, הוא עצמו נמצא במצב די ירוד, המצב הכלכלי מאוד קשה בטורקיה, והאירוע הזה לא מוסיף. פשוט חייבים לצאת להפסקה קצרה, אחר כך אנחנו כאן כדי להמשיך ולדווח. הנה. Now I want to tell you that I met a devil. This devil is trying to tempt me into selling a church property to the Israelis. Thanks that I will go to. But I want to tell to this devil, despite the misery they put me through, I will never sell. סדרה חדשה, ב-19 בפברואר, בכאן 11, ביישומון קאמבוקס לטלוויזיות חכמות. פינדה, היי. היי. אתה מדהים. מה זה גואטה, אבירם? היד שלך רועדת. אז מי זה? הוא מת. אה, באמת? למה את ככה? הוא היה כמו... הוא אבא בשבילך, ואתה כמו בן בשבילו. סיפרו לי, משתתפת בצערך. נשמע שהמצב שלי לא טוב בכלל. בוא, אבירם, בוא. בוא תעלה איתי ואימני לרכב, וניסע. אבירם כץ, מחר אחרי חדשות הערב, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. כשאתה נמצא בתוך בית 24/7, זה הופך את זה הרבה יותר אגרסיבי שכולם ביחד. אני שמחה ואני נהנית שאנחנו הרבה זמן ביחד בבית, אבל גם בגלל שאני לא רגילה לזה, אז קשה לי. נמאס לי לדבר ולשמוע את ההד חוזר מהקירות. לפעמים בא לי כאילו לעזוב הכל, פשוט להגיד כאילו לא בא לי, לא בא לי יותר. כאילו בא לי להיות לבד. מתחילים מאפס, מחר, אחרי אבירם כץ, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. אנחנו רוצים לעבור למיכל רשף, שנמצאת ממש עכשיו בדרום טורקיה. שלום לך, מיכל. שליחת כאן 11, שלום מיכל. שלום חברים, שלום. שתפי אותנו במה שאת רואה שם. כן, אנחנו... כן, תראו, אנחנו כרגע באנטליה. פה יש כאלה שטענו שהרגישו את הרעידה, הרוב טוענים שלא, שהיא לא הורגשה כאן. בכל זאת, מוקד הרעש נמצא במרחק של שבע שעות נסיעה מזרחה לכאן, בגזיאנטפ, עיר מאוד גדולה, עיר עם 2 מיליון תושבים. אז מוקד הרעש הורגש שם ובעוד 10 ערים נוספות מסביב. כאן הוא לא הורגש. העניינים פה די נראים כרגיל בסך הכל, מאוד קר כאן, וזה גם חלק מהדאגות שיתרידו את אנשי כוחות החירום בצד השני במזרח המדינה. אז פה בינתיים הדברים נראים כרגיל. באמת מי ששוחחנו איתו אמר שלא הרגישו את הרעידה, אבל אנחנו נראה, אני בטוחה שיש כאן איזושהי דאגה. בכל זאת הייתה גם רעידת משנה כמה שעות לאחר מכן, שגם כבר סיפרו לנו עליה. אז מכאן מהנטליה אנחנו ננסה להמשיך להגיע יותר קרוב למוקד הרעש בשעות הקרובות. כן, יש לא מעט ידיעות על שדות תעופה שנסגרים. טוב, כן. אני מניח שלאנטליה ניתן להגיע. נכון, להגיע לאזור שאת רוצה להגיע. בדיוק, זאת אחת הבעיות באמת. רצינו להגיע לאדנה, גם לגזיאנטפ. לגזיאנטפ אין טיסות כרגע. לאדנה גם, חלק מהטיסות מבוטלות, לא בטוח שהם יישארו. הייתה איזושהי הודעה שהם כן הצליחו לפתוח את נמל התעופה ממש בשעתיים האחרונות. ובינתיים שמענו את נשיא טורקיה רג'יפ טייפ ארדואן מבקש מהתושבים לא להשתמש בדרכים יותר מדי, לפנות אותן לכוחות החירום. יש הרבה מאוד כפרים שעדיין מפחדים.
מפחדים שעדיין לא יודעים עליהם, לא יודעים שהם נפגעו, לא התקבלה איזושהי תקשורת משם, מבקש גם להשתמש במשורה בטלפונים הסלולריים, ברשתות התקשורת, כלומר, ממש מנסים להפחית כאן את העומס על מאמצי החילוץ וההצלה. בינתיים יש כמה אלפי מחלצים שנשלחו לזירות האזור, וכשעדיין לא יודעים מהן כל זירות האזור, זה כמובן מקשה על המאמצים, ונאמר שהרעידת אדמה השנייה הייתה רעידת אדמה נפרדת, כלומר, בין רעידת האדמה הראשונה שהורגשה פה בשעות הלילה, באזור השעה 4 לפנות בוקר, היו עוד עשרות רעידות משנה, אבל הייתה עוד רעידת אדמה חזקה מאוד בצהריים, כאמור, כרגע למעלה מ-1,000 הרוגים ולמעלה מ-5,000 פצועים רק בטורקיה עצמה. מיכל, יש הרבה כוחות שמגיעים כדי לסייע. זה כבר מאורגן המערך הזה? או את אומרת, יש הרבה מקומות שלא יודעים עדיין. יש שם תחושה קצת של כאוס, או יש איזשהו ניהול של כל הדבר הזה? תראו, הם כן הצליחו לפתוח באזור האסון מסדרון אווירי כדי לקבל את כל אותן משלחות. יש יותר מ-40 מדינות שהציעו לשלוח סיוע, כולל ישראל כמובן. שאנחנו בטח נראה את משלחות החילוץ משם מגיעות בהקדם, אז הם יצטרכו לארגן איזשהו מערך כזה כרגע. כרגע הם עוד מנסים להגיע לאזורים שנפגעו ולברר כמה בדיוק אזורים נפגעו שם. כאמור, כאן באנטליה נראה אחרת לגמרי מהתמונות שראינו קודם, מהתמונות שמגיעות ברשתות החברתיות ובסוכנויות הידיעות. כאן כרגע שקט. כאמור, יש כאלה שטוענים שכן הרעידה הורגשה כאן, לפחות אחת מהן. טוב, מיכל, תעשי בזהירות את הדרך לאזורים שנפגעו. תודה. ואנחנו נהיה איתך, שליחת כאן 11, חדשות כאן 11, כרגע בנטליה בדרך לאזור האסון הזה. כן. מכל הדברים האלה שכחנו שהיום זה יום מיוחד בכנסת, נכון? ט"ו בשבט, זה יום חדש של הכנסת. נכון, 74 שנים, זה ט"ו בשבט, כן, יום הולדת, ככה זה מכונה, יום הולדת של הכנסת. וזו הזדמנות להגיד שלום וחג שמח ליערה שפירה. תודה רבה, חג שמח גם לכם. בת 74 הכנסת, אני חושבת שלא כולם יודעים את זה, שהכנסת הוקמה בט"ו בשבט רק חצי שנה אחרי קום המדינה. וזה יום מיוחד, כמו כל שנה בכנסת. בעצם מ-9 בבוקר יש כאן בעיקר פעילויות לילדים ולחיילים ולשוטרים ולאזרחים ותיקים או לחניכי תנועות נוער שמסתובבים כאן לפינות מאחורי הקלעים בכנסת עם הסברים על איך פועלים כאן כל הדברים. יש כאן בעצם תמה מרכזית לאורך כל היום הזה של ח"כים מדברים על מעין שעות סיפור או שעות הדרכה עם חברי כנסת או פאנלים עם חברי כנסת משני צידי המתרס פוליטי, בעיקר על שיתופי הפעולה ביניהם. וכמובן, בגלל שט"ו בשבט זה יום שהתחיל בטקס נטיעות שהוביל יושב ראש הכנסת אוחנה בגן הארכיאולוגי שצמוד כאן לרחבת הכנסת. ב-4 תהיה ישיבת המליאה החגיגית, כבכל שנה יגיעו נשיא המדינה ונשיאת בית המשפט העליון חיות, שנעדרה מתמונת, שהחליטה להיעדר מתמונת סמלי השלטון המסורתית, יש אומרים כחלק ממחאתה נגד פעולות השלטון הנוכחי, דבר שעורר כבר שערה ותגובות של מי מחברי הקואליציה, אבל היא תגיע לישיבת המליאה, וזו מליאה שינעמו בה יושב ראש הכנסת, ראש הממשלה וראש האופוזיציה. נראה אורי ושרון עד כמה הם ישמרו על הרשת החגיגית ועד כמה יגלשו גם לפוליטיקה. מי אותם הילדים שנמצאים שם? זה, הם הזמינו להגיע מראש? זה ילדים מסוימים? זה הילדים של הח"כים? איך זה עובד? לא רק הילדים של הח"כים. הזמינו קבוצות ותנועות נוער שהחליטו מראש לשתף איתם פעולה בשביל להגיע להשתתף בפעילויות האלה. יש כאן, לדעתי, כ-1,000 ילדים או משלחות או תנועות נוער שמסתובבים כאן בין התחנות. בעצם זה יום של הפנינג כזה בכנסת, שבו הכנסת נפתחת ומאפשרת לקבוצות שונות, קהלים שונים, להגיע ולראות איך זה נראה מבפנים. לא שככה זה נראה כל יום, אנחנו יכולים לגלות להם, אבל זה נחמד מאוד. טוב, אז שמחנו לשמוע שיש יום מסוים שהם רבים קצת פחות, נכון? אז אנחנו מאוד מודים לך. רק קצת פחות, אני חייבת לומר, רק קצת פחות. היום הזה בוועדת החוקה התחיל בצעקות גדולות, כן? הדיונים כאן מתקיימים במקביל, אבל לפחות אפשר כלפי חוץ לשמור על הרשת החגיגית. תודה, תודה, יערה. אנחנו נחזור אליך כמובן בהמשך. הנה, כאן איתנו באולפן. תודה רבה. אמיר יהב, ושלום שלום אמיר, מה שלומך? כדי לדבר קצת על ישראל ואירועים מהסוג הזה, כמובן לא אירוע הכנסת, אלא אירוע בסוריה וטורקיה, אז בוא נדבר, מוכנות של ישראל, כשאנחנו מסתכלים עליה, על מה אנחנו צריכים לדבר?
מה אנחנו צריכים לדאוג בעיקר? אנחנו צריכים בעיקר לדאוג שהמבנים שלנו לא מספיק מחוזקים. לא מחוזקים. לא מספיק עמידים. כן. יש יותר מדי מבנים בישראל שהם לא עומדים בתקני הבנייה. כולל חדשים שנבנו? לא, בדרך כלל לא. כן. אבל אין דרך כך לבדוק את זה. יש בניין חדש שנבנה, אמור להיבנות לפי התקן, שהוא רלוונטי גם לעמידות ברעידות אדמה. אבל יש לנו בארץ כ-80 אלף מבנים שהם לא, לא עומדים בתקן 80 אלף. 80 אלף מבנים, זה פרוס פרוסים בכל ישראל, גם סמוך לשבר הסורי אפריקאי, וגם באזור תל אביב, וחולון, ויפו, ולוד, תגיד, אבל כשאנחנו אומרים עומד בתקן, אז מה זה אומר? נניח סדר גודל של רעידה, כמו שהייתה היום בטורקיה וסוריה, מה זה אומר? התקן מספיק או לא מספיק? זו שאלה טובה ולא כך ברורה, אבל מה שהתקן אמור לעשות, זה לתת מספיק זמן לתושבים שהרגישו את הרעידה, לצאת החוצה לפני שהבניין מתמוטט. עכשיו, יכול להיות שהבניין לא יתמוטט, ויכול להיות שהוא כן יתמוטט, אבל הרעיון הוא שהאנשים יהיה להם מספיק זמן לצאת החוצה לפני שהוא מתמוטט, וראינו גם בתמונות ברעידה האחרונה, שיש בניינים שאנשים הצליחו לברוח מהם. תוך כדי זה שהם התנדדו. ונכון, ובום, הבניין יתמוטט. האמת שזה לגמרי לא מעודד. כלומר, אתה אומר, ברגע שיש רעידת אדמה חזקה, קודם כל, דבר ראשון צריך לצאת החוצה, אבל גם אם יצאתם החוצה והבניין עדיין עומד, זה לא אומר שום דבר על ההמשך. אסור להיכנס אליו שוב פעם, אסור, נכון? נכון, אם הבניין נפגע, אז ודאי שלא להיכנס אליו. ואם זה אצלנו ורעידה חזקה ויש הרבה מאוד נזקים, אז להמתין להנחיות של, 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 של הגורמים המקצועיים, כדי לראות לפי הסיטואציה, אם אפשר לקראת. מי הגוף האחראי? זאת אומרת, מי אחראי על הסיטואציה הזאת, על זה שנהיה מוכנים? בגדול ממשלת ישראל, בסדר, זה ברור. על מי... בעצם כל גוף או כל משרד ממשלתי, יש לו בעצם אחריותו, בעצם תפקידו, אחריות גם בשגרה וגם בחירום. זאת אומרת, הוא גם צריך להיערך והוא גם צריך לתת מענה, כל אחד בתחום שלו ובמקצוע שלו. מה זה רחל? רחל זה רשות החירום הלאומית. שהיא אומרת מה? התפקיד של רחל הוא לעשות הכוונה ותיאום, ובין השאר הוא בעיקר לעסוק בכל הנושא של משק לשעת חירום. זה התפקיד של רחל. ועדת ההיגוי הבין משרדית להיערכות לרעידות אדמה היא הגוף המקצועי שמכווין את היערכות המדינה לרעידות אדמה בכל הנושאים. אז מה באמת עושים? על מה אתם עובדים? איך זה אמור להרגיע את הציבור שאתם קיימים? במה אתם עוסקים? כי הציבור לא רגוע, זה די ברור, כן? אני חייב להגיד שגם אני לא רגוע, זה לא שהציבור לא רגוע. אם אתה לא רגוע, אז אתה מדאיג אותה יותר. אבל אני ודאי לא רגוע. גם שאתה מרגיש את הרעידה כאן, תכף נדבר על זה, גם פה הורגשה הרעידה, תודה לאל, כן, בלי נפגעים ובלי נזקים, אבל הורגשה, וזה גורם תחושה של חוסר ביטחון. לחלוטין, והדבר ראשון צריך... צריך לצאת החוצה מהמבנים, זה הדבר שאנחנו אומרים כל הזמן, שמרגישים רעידת אדמה או ששומעים התראה לרעידות אדמה. יש לנו היום מערך התראה משולב לרעידות אדמה. אם שומעים התראה לרעידת אדמה, שטח בטוח, הכי בטוח, לצאת החוצה מהמבנה ולהתרחק כמה שיותר לאזורים פתוחים. זה הפעולה המיידית שצריך לעשות כשמרגישים רעידת אדמה. כן, טוב, אנחנו מיד נמשיך איתך. אנחנו רוצים להגיד שלום לגילי כהן. היי גילי, משלחת ישראלית, נכון? עושה את דרכה לטורקיה. עדיין לא עושה את דרכם, בשעות הקרובות צפויה לצאת משלחת חלוץ של גורמים ממשרד החוץ שאמורים לעמוד את גודל הנזק ובעיקר להבין איפה בדיוק ישראל יכולה לתרום. ממה שאני מבינה, הטורקים רוצים בעיקר סיוע הנדסי, סיוע של מחלצים מפיקוד העורף, ממש אנשים שיכולים לעזור עם תמונות ההרס שאנחנו רואים במקביל על המסך, לחלץ אנשים מתוך ההריסות, ופחות ציוד רפואי שישראל חשבה שאולי בזה דווקא היא תוכל לסייע תחילה לטורקים. אז תחילה, בשעות הקרובות, משלחת ראשונה של בכירים שאמורים בעיקר להבין מה בדיוק הטורקים צריכים ואיפה אולי יהיה נכון יותר למקם את המשלחת סיוע הישראלית. לאחר מכן, כנראה עוד הלילה, מטוס שיכלול ציוד רב שאמור לצאת לשטח טורקיה. להבנתי, המטוס הזה בעיקר כולל ציוד רפואי, ובהמשך יהיה קצת יותר מידע בנוגע לאותה משלחת מחלצים שאמורה לצאת. גם זו מיומנות של פיקוד העורף
וגם היא, בהנחיית הדרג המדיני, צפויה לצאת בקרוב לטורקיה, כנראה מחר. במקביל, אורי ושרון, ישראל גם הודיעה רשמית, אנחנו מתכוונים לסייע גם לסוריה, שנפגעה גם היא בצורה קשה מרעש האדמה הזה. ראש הממשלה נתניהו מתייחס לכך לפני זמן קצר בישיבת הליכוד, אומר שהתקבלה בקשה כזו והוא אישר אותה. מהמידע שהגיע אלינו מדובר בעיקר בתרופות, סמיכות, אוהלים, דברים מן הסוג הזה שיכולים לסייע בשלב ראשוני לאותם נפגעים סורים. ככל הנראה הציוד הזה יעבור דרך מעברי הגבול לידי סוריה. הבקשה התקבלה בכלל בידי גורמים רוסיים, אבל היא מלמדת עד כמה הרעש הזה, רעש האדמה והפגיעה הקשה באזור משפיעה גם למדינות שישראל לא מקיימות איתן יחסים. אנחנו זוכרים כמובן שבזמן המלחמה, מלחמת האזרחים בסוריה, ישראל העניקה סיוע הומניטרי לפצועים סורים, אבל גם זה נעשה שנים אחרי פרוץ המלחמה בצורה מדודה. כאן אנחנו מדברים על סיוע שאמור להימסר ממש בימים הקרובים. להימסר לסוריה בימים הקרובים, או שסוריה עדיין לא הביאה דעתה? ממש כך. ואולי בסוריה מוכנה לקבל סיוע ישראלי? אנחנו יודעים את זה? להבנתי, הבקשה הזאת הועברה מסוריה לרוסיה ומרוסיה לישראל, וממה שאני מבינה, כן התקבל איזשהו אור ירוק בתצורה כזו או אחרת שתאפשר להעביר את הסיוע הזה. בנוסף, אומר לי גורם מדיני שאם תתקבל בקשה לאפשר או להעניק סיוע רפואי לפצועים סורים, אני לא יודעת אם הכוונה הסיוע הרפואי שינתן בשטח טורקיה או בשטח ישראל כפי שהיה בעבר אחרי פרוץ המלחמה בפרויקט שכנות טובה שצהל אז הרים בגבול סוריה, אבל אם תתקבל בקשה כזו, ישראל מתכוונת גם כן לאתר ולהעניק סיוע רפואי, לא רק סיוע באמצעות ציוד, אלא גם סיוע רפואי של ממש. מעניין, מעניין מאוד. גילי, אנחנו מאוד מודים לחברה. כן, רק נזכיר, פצועים סורים באמת הגיעו בזמן המלחמה, אפילו לבתי חולים במרכז הארץ, כולל ירושלים. הגיעו לכאן פצועים סורים שטופלו, מהלך הומניטרי של ישראל, ויפה לשמוע את הדברים האלה, שישראל מוכנה לעזור. כאן אנחנו לא יודעים לגמרי את המספרים גם בסוריה, כן? חיים דיבר פה על למעלה מ-400 הרוגים, וזו רק ההתחלה, כי רק רעת בודקים את עניין ההריסות, ומנסים לגלות מה קורה שם. נבדוק קצת מזג האוויר אצלנו, נכון? כן, קצת מה קורה אצלנו, זה פרופורציות אחרות לחלוטין, כן? אבל בכל זאת, אופר חלפון, אתה נמצא שם משהו חוף הים, מה קורה שם, אופר? כן, כן, שרון ואורי. אנחנו ניסינו להתמקם בחוף הים למטה בטיילת לפני כחצי שעה, אבל זה היה בלתי אפשר, הרוח לא נתנה לנו. אז הסכימו כאן לארח אותנו כאן בהוסטל 180, עלינו כאן לגג, יש לנו כאן מראה אל הים. כרגע יש איזושהי הפוגה קלה ברוח, בחוזק של הרוח, אבל היא נראה לי ששוב פעם היא הולכת ומתגברת. בכל מקרה, ברברה, אותה סופה שנקראת ברברה, החלה לתת את אותותיה כבר מהבוקר, כאשר בכל רחבי הארץ נרשמו אירועים עם נזקים, גם בגוף, גם ברכוש, מהצפון ועד הדרום, בטירת הכרמל, לדוגמה, דוד חשמל שנפל, פער חור בדירה, אליו נפל אותו דוד חשמל, באשדוד, פיגומים שעפו מאזור בנייה, בנתניה, אישה נפלה כתוצאה היא הלכה ברחוב ובעצם הרוח העיפה אותה, אישה בת 75, כנ"ל קורה, אותו דבר קורה גם בתל אביב. בתל אביב, אישה שרוכבת על אופניים בבוקר, חלון זכוכית שנופלת מבניין מגורים, פוגע, למזלה היא חפשה כסדה, היא הובלה לבית החולים איכילו והיא הוגדרה כפצועה קל. באור יהודה, ילדה בת 13 שהייתה בדרכה לבית הספר, קרס עליה עץ, במזל פגע רק באזור של הכתף של הילדה, היא ניצלה בנס מהנפילה הזאת, כי זה נפל ממש סמוך אליה. אנחנו שוחחנו עם ההורים שלה בבית החולים וממש דיברו על נס שקרה לילדה באור יהודה. בבני ברק, ממש לפני כשעתיים, ראינו לוח מתכת שנופל ממגדל ברחוב בן גוריון בעיר, ממש נופל מאחת הקומות הגבוהות של אותו מגדל. המשטרה חסמה שם את הרחובות מחשש שלוחות מתכת נוספים ייפלו
אל הרחוב, ואנחנו יכולים להרגיש עכשיו, שרון ואורי, שבאמת הרוח שוב פעם הולכת ומתעצמת. יש על החוף הים, אנחנו רואים אולי איזה שניים, שלושה אמיצים שמתגרים ככה במזג האוויר. זה המצב כאן מהחוף הים בתל אביב. תודה, אופר. בוא נגיד כאן... לראות ים סוער, נכון? אני מאוד אוהבת, גם אני. אבל בוא נגיד קצת מילה על הרוחות, נתונים על הרוחות, כמה הרוחות היום היו חזקות, כי זה מה שאמרנו, זה ההשפעה של ברברה עלינו, בסופו של דבר, הרוחות החזקות, כי עיקר המערכת היא ביוון, ושם באמת, אתונה דרך אגב חסומה, אין בתי ספר, אין לימודים, הכבישים חסומים. היא שמה עוצמה של הסופה, אבל היא גדולה. כן, שם שלג, הכל עם שלג. גם בטורקיה דרך אגב. נכון, היא הזכירה מיכל בעצמה את הקור אז שיש עכשיו באנקרה. בכל מקרה, הרוחות החזקות ביותר נמדדו היום בצפת, שם היו רוחות קבועות של 75 קילומטר בשעה, עם משאבי רוח שהגיעו ל-100 קילומטר בשעה, וזה קורה בכל אזורי הארץ, מצוקי דרגות, לוד, בכל האזורים רוחות מאוד חזקות. בקיצור, הרבה רוח נכון לעכשיו. אצלנו רק רוח. כן, בואו נחזור ונעסוק במקום שבו באמת אסון גדול מתרחש, וזה טורקיה וסוריה. גילי שינר, אלוף משנה בפיקוד העורף, אלוף משנה מילואים, שלום שלום גילי. היי גילי. שלום שרון, שלום אורי. טוב, אנחנו רגילים לדבר איתך כמובן בימים של מה שנקרא אירועים ביטחוניים בדרום ובסוג כזה, אבל לא מעט ניסיון יש לך גם בעניין הזה של רעידות אדמה. אתה היית נכון ברעידה ההיא ב-1999 חלק מצוות החילוץ. ב-1999 היו שתי רעידות, הייתה הראשונה גדולה מאוד ואחריה עוד רעידה גדולה אחרי מספר חודשים והייתי בשתיהם. להזכיר שבאירוע האירוע בטורקיה היו 17,000 הרוגים, 44,000 פצועים ו-240,000 בתים שקרסו. אנחנו רואים גם עכשיו אירוע מאוד מאוד גדול ומשמעותי. צריך להגיד שהאירוע הוא צפונית אלינו כ-600-700 קילומטר, ולכן הוא גם הורגש אצלנו. אני יכול לספר שהלילה ב-3 בבוקר אני גר בבניין מאוד מאוד גבוה, ממש שמענו חריקות של המגדל ושהמגדל אפילו טיפה זז, תופעות שהן טבעיות למבנים מאוד גבוהים במדינה. כן, היו דירות גבוהות בבניינים רבי קומות שביקשו מהתושבים בדירות הגבוהות, בקומות העליונות, לנסות לצאת מהדירות או להשתדל לצאת מהדירות עד שנבין בדיוק מה קורה. ההנחיות, קודם כל ההנחיות, מה שחשוב להגיד זה שני דברים. הדבר המשמעותי הוא כמובן במניעה. אנחנו צריכים לעשות את הכל היום על מנת למנוע לרעידת אדמה עתידית שתהיה באזור שלנו. כי כאשר יש רעידת אדמה, מאוד חשוב קודם כל לדעת איך לפעול, וגם לעשות את הפעולות, המניעה, שאפשר להגן על עצמנו. לדוגמה, אם אנחנו חיים בחדר ויש שם ארון, לקבע אותו לקיר ודברים נוספים. כמובן שיהיה לנו ציוד חירום בבית, כמו מים, כמו מזון, כמו תרופות, כי בשעת אירוע קשה מאוד להגיע, כמו שאתה רואה, לכל הבתים בו זמנית, וכמובן לדעת מה עושים בשעת הרעידה. אז בוא תגיד לנו בדיוק מה עושים, ובאיזה שלב צריך לדעת שיוצאים מהבית. כלומר, אם היום אנשים הרגישו את זה, מתי הם צריכים להבין שזה הרגע שבו הם צריכים לפעול? אז קודם כל נאמר באולפן עוד לפני שעליתי לשידור, שיש לנו היום במדינת ישראל מערכת חדשה, מערכת תרועה, שבעצם נותנת התראה באזור שבו מתרחשת רעידת אדמה מעל 4.5 באזור המסוים, או מעל 6 בכל המדינה, על מנת שבשניות הבודדות בין אזור הרעש עד שהרעש, עד שהגלים בעצם מגיעים אלינו, שנבין שאנחנו ברעידת אדמה. הרבה אנשים לא מבינים בשניות הראשונות שאנחנו ברעידת אדמה. אז מי שנמצא בקומות התחתונות, ממש בבית פרטי, ויכול בשניות בודדות לצאת החוצה, שטח בטוח, הוא הכי בטוח מבחינתנו. למי שנמצא בבניינים רבי קומות או בבנים מספר קומות, אם יש לנו ממד, מאוד חשוב להיכנס לממד. בניגוד לנפילת טילים, אנחנו נשאיר את הדלת של הממד והחלון פתוחים, כי כאשר יכול להיות עיוות של הדלת שנוכל לצאת. וכמובן, לאחר רעש האדמה, צריך לרדת למטה בזהירות. כמובן, אם אנחנו נמצאים בשטח פתוח, להסתכל שאין מעלינו משהו שיפול, אלה שני דברים מאוד מאוד משמעותיים. שוב, צריך לציין, מידע רב אפשר לקבל באתר פיקוד העורף, בפורטל הלאומי שלנו,
שיש שם ממש את כל המידע, איך להיערך, איך להתכונן, איך להכין את הדברים. גילי, אני רוצה עוד שאלה אחת לשאול אותך. אנחנו לקראת יציאה של צוות ישראלי, צוות עזרה בחילוץ. מה כולל צוות כזה? כשיוצאת משלחת כזאת, מה יש עליה? מה היא הולכת לעשות? אני עדיין לא יודע בדיוק את ההרכב שייצא. מהניסיון שלך, ממשלחות הקודמות. הדבר המאוד משמעותי הוא באמת להתאים את המשלחת לצרכים שיש בשטח. במשלחות שיצאנו, לעתים צריך צוותי חילוץ והצלה. אגב, להגיד שעיקר חילוץ והצלה באירועים כאלה הוא על ידי אנשים עוברי אורח, אנשים שנמצאים בסביבה, פחות על ידי צוותי החילוץ הכבדים. הם יודעים לחלץ את אותם מבנים משמעותיים שנפלו. ובשנים האחרונות התחלנו בפיקוד העורף, בשיתוף משרד החינוך, לקיים בעצם השתלמות של יומיים, שבה לוקחים תלמידים ומלמדים אותם חילוץ קל, בדיוק למצבים האלה, שנוכל לראות אנשים מחלצים, עוד לפני שכוחות החילוץ מגיעים לכל המבנים שצריך לחלץ. תודה רבה, אלוף משנה במילואים לשנה, תודה. טוב, ישיבת עשייה, ממשיכות להתקיים, גם שעה זו. יושב ראש ש"ס מדבר, בואו נשמע. אפשר לתת להם תומם להיכנס, בבקשה. כן, אריה דרי יתחיל עוד מעט. השר לשעבר, צריך לומר, אריה דרי, בדרך לחוק שיאפשר את החזרתו לתפקיד שלו. בואו נשמע את מה שיש לו לומר. יד ידבר. תתנו לרב לשעבר. קודם הוא עושה סדר. וזהו טוב לעשות סדר, אריה דרי. טוב. צהריים טובים. אפשר להתחיל? צהריים טובים לכולם. אסון גדול באזור שלנו. טרגדיה גדולה מאוד. אנחנו לא יודעים עדיין את ההיקף הגדול שלה, אבל ברור שמדובר כאן במשהו גדול מאוד שלא קרה כבר עשרות שנים. כמובן ש... צערנו, ליבנו, עם כל המשפחות, עם הממשלות, עם טורקיה, עם הסורים, זה אזרחים, אסון נורא, אסון הומני גדול מאוד. אני מברך את ראש הממשלה שנרתם ביחד עם כל הכוחות שלנו, הצבא, הביטחון, הבריאות, משרד החוץ, ומושיטים עזרה. אנחנו מחויבים לכך. אבל אנחנו גם צריכים לזכור דבר אחד, זה האזור שלנו, וההתראה הזאת היא התראה גם בשבילנו. אנחנו נמצאים על אזור שיש בו סכנות של רעידות אדמה קטלניות גדולות, היו כבר באזור הזה, ואנחנו קיבלנו קריאת התראה גדולה. כמי שמכיר קצת העניין מקרוב מתפקידיי, אני אומר שמדינת ישראל לא ערוכה לאסונות כאלה. לא עשתה מספיק ולא עשתה די לחיזוק מבנים, בעיקר באזורים המסוכנים. וזה קריאת עזרה והתעוררות לעשות כל מה שאפשר לעשות כדי להתכונן במיידי וגם לעשות כל מה שאפשר כדי שחלילה וחס נדע להיות מוכנים גם למצבים כאלה. ההתבטאויות הנוראיות שנשמעו בימים האחרונים, מעבר לכל מחלוקת פוליטית, מעבר לכל שיח, הוא קשה, ויש מחלוקות, ומחלוקות יכולות להיות גם קשות. וגם במילים פוגעות, אבל במילים של רצח, גלוי לראש ממשלה, לשרי ממשלה, לקחת נשק, לקחת רובים, מפי אנשי צבא בכירים, מפי משפטנים בכירים. אי אפשר להגיד עשבים שוטים, אי אפשר להגיד בשולי החברה, ואי אפשר להצדיק את זה בשום הצדקה שבעולם. וככל שהמחלוקת תהיה קשה ומרה, כן. אחים אנחנו,
אי אפשר בשום אופן שבעולם להשתיב. יושב ראש ש"ס ממשיך את הצהרתו, גם דיבר מילים מאוד קשות לגבי המוכנות של ישראל, אומר ישראל לא עשתה מספיק. לא ערוכה לדבר כזה, כך אמר השר לשעבר, שבוודאי יש לו ניסיון בממשלות ישראל. נכון שאתה שומע את הדברים האלה, אין להן להסכים איתו, נכון? לחלוטין. כן. לחלוטין, אני מסכים לחלוטין. המדינה, כמו שאמרתי קודם, לא ערוכה מספיק לאירוע של רעידת אדמה קשה. שבוודאות תתרחש כאן. זאת אומרת, אין שום... למה לא ערוכים? כי לא מעבירים מספיק תקציבים, כי לא מכינים מספיק את כוחות ההצלה, כי לא מחזקים מספיק את המבנים? לא, באיזה מובן? כן, לכל מה שאמרת. עכשיו נדבר על זה יומיים, הרי, ואחר כך יומיים, אתה יודע, זה נרגע. ובדרך כלל זה מה שקורה באמת, לצערי הרב. אנחנו עושים מאמצים גדולים כדי לשנות את זה, גם כדי להעלות את המודעות, גם כדי להעלות את המודעות בממשלה, במשרדי הממשלה, וגם כדי להעלות את המודעות בציבור. שזה כולל תוכניות, גם עם מערכת החינוך שוועדת ההיגוי מובילה, יחד עם משרד החינוך, ותוכניות גם ליום שאחרי, לשיקום אחרי רעידת אדמה, זו תוכנית שממש זהו, עכשיו... זהו, מבחינת כוחות הצלה, יש לנו בכלל מספיק כוחות הצלה? אם חס וחלילה יש רעידה כזו, יש מי שיטפל כאן בדברים האלה? התשובה היא שכמעט לאף מדינה... אין מספיק כוחות הצלה לתת מענה לאירוע כזה, ואנחנו כן מכינים תוכניות, בדיוק כמו שקורה עכשיו בטורקיה, לקבלה של סיוע. כן. אין מדינה שיש לה מספיק כוח כדי להתמודד עם סיטואציה כזאת. כזאת... היא חייבת עזרה בחוץ, זה די ברור. כן, האירוע הוא קטסטרופלי, הוא אירוע מאוד גדול, הוא יכול להיות גם באזור שלנו, זאת אומרת, יכול להיות גם באירוע כזה, באזור עתק ים המלח, באזור צפון ים המלח, שיעור הסורי אפריקאי, באזור צפון ים המלח. גם מחכים פה מאוד קטנים, כן. המדינה שלנו מאוד מאוד צרה, אירוע בסדר גודל כזה עוד דומה, צפוי לפגוע בחלקים רחבים מאוד במדינה. טוב, בן, בואו נשמע קצת עדכונים ממה שיש לנו מהאירוע הנורא הזה. אפשר אולי בהמשך ישיר, באמת טורקיה מדינה גדולה, ולמרות שהיא יודעת מה זה רעידות אדמה, היא באמת פונה לעולם כדי שיסייע לה, היא אפילו לא, אתה יודע, לא מתייחסת לכבוד הטורקי, ואומרת כן לכל קריאה מהעולם שמציעה לה עזרה. אני חוזר ואומר, אין מדינה, אין מדינה שלא, שיכולה להתמודד עם סיטואציה כזאת, אולי ארה״ב, אני לא יודע, סיטואציה כזאת בלי עזרה מבחוץ. לחלוטין, ואני לא מומחה, אבל מדינת ישראל היא מדינה קטנה, ואי אפשר לדמיין בכלל מה קורה חס וחלילה, אם יהיה אירוע מהסוג הזה. ואם הטורקים מתנהלים בצורה כזאת, אז רק אומר דרשני לגבי מה שצריך לעשות כאן. בכל מקרה, אנחנו ממשיכים לקבל את הדיווחים מטורקיה ואת התמונות שלא מפסיקות להגיע, וגם נתוני הקורבנות שלא מפסיקים להתעדכן. אנחנו מדברים כבר על 1,400 הרוגים גם בטורקיה וגם בסוריה. כשעיקר ההרוגים, לפחות ממה שאנחנו יודעים, נמצאים בטורקיה, וזה רק בגלל שהטורקים והרשויות שלהם מגלות שקיפות, וגם זה אזור הרבה יותר מחובר לכלי תקשורת ולתשתית אינטרנטית מאשר מה שקורה בסוריה. התמונה שם היא לא ברורה, וגם בטורקיה מנסים להבין בדיוק מה קורה שם. אנחנו מבינים שגם ישראל נכנסת חזק, גם הדיווחים של גילי כהן כתבתנו, שישראל הולכת לסייע באופן משמעותי בצורה הומניטרית לסוריה, וגם כבר מכינה את המשלחות שלה לטורקיה. זה המצב בינתיים. תודה רבה. טוב, אתה ממשיך כמובן לעקוב וממשיך להתקן אותנו במהלך התוכנית הזאת. עכשיו נצא להפסקה קצרה, ואחריה נמשיך גם עם דיווחים, אבל גם עם עניינים פוליטיים. מיד. מה, את רוצה להתגייס לצבא, נכון? כן. אז מה לעשות שהם צריכים לראות שאת מתפקדת כמו שצריך? Sign the fucking contract. No, I'm not signing the contract. And I will come to you. תשבע לך שאם לא תענה לי, אני אוריד לך דרך הכרית. East Side, סדרה חדשה. ב-19 בפברואר, בכאן 11, ביישומון קאמבוקס לטלוויזיות חכמות. הערב בכאן 11, מה קורה כשלוקחים 100 מתמודדים ונותנים להם לענות על שאלות שמאדירות את המוח האנושי? מי יגיע לשאלה שרק 1% מהאוכלוסייה ענה עליה נכון? מי הודח בשאלה הראשונה? ומי נתן לי להנחות את הדבר הזה? האחוזון העליון, הערב, רבותיי. נראה לי שיש רעידת אדמה.
שתי רעידות אדמה בתוך 12 שעות הורגשו היטב. לוסי. כן. בסדר? כן. יכולה לגרד לי בגב? לא. הסיפור של הערכות הוא קריטי. זה יותר ממשי ממה שאנחנו חושבים. איך אני גורם לכלב חילוץ לחלץ אותי לפני לוסי? תחזיק הבנוס בכיס. בבקשה. זה עוד מהתיכון אני אעשה. בלי פאניקה. הערב ב-10 ב-10 דקות. הלוואי שלא ימצאו אותנו בחיים. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. פתחנו עניינים פוליטיים, בואו נשמע את ראש הממשלה, שדיבר בישיבת הסיעה של הליכוד. כן, הוא מדבר לא רק פוליטית, הוא גם מדבר על האירוע שמלווה אותנו. ברור, והסיוע לטורקיה. הנה הדברים. ביממה האחרונה פקדו את האזור שלנו שתי רעידות אדמה חזקות, מספר הנספים הולך וגדל, לפי הדיווחים שאנחנו מקבלים. אני הנחיתי את יו"ר המל"ל, את צחי הנגבי, לרענן בדיוק את הצעדים שאנחנו צריכים למכות בהם. גם ביקשתי רענון של פקודות פיקוד העורף לאזרחים. אני מבקש מכל האזרחים למלא אחר ההוראות. אנחנו קיבלנו ביממה האחרונה פנייה מממשלת טורקיה לסיוע. האחר הצהריים והערב יצאו משלחות בהנחייתי של חילוץ, הצלה ועזרה רפואית. אנחנו קיבלנו גם מגורם מדיני פנייה לעזרה הומניטרית בסוריה. אני אישרתי את זה, ואני מניח שהדברים האלה גם יתבצעו בזמן הקרוב. היום ט"ו בשבט, זה היום שבו אנחנו נוטים את עצי החיים. לפני שבוע בדיוק נרצחו כאן בקרבת מקום שבעה אזרחים על ידי אנשים שמנסים גם לרצוח יהודים וגם לעקור אותנו מארצנו. נתנו היום עץ חיים, עץ זיכרון, ועשינו זאת בכל רחבי הארץ. ואתמול בממשלה אישרנו גם נטיעה של יישוב חדש בעוטף עזה, גם מול אלה שמנסים לעקור אותנו מארצנו. התשובה ההולמת לטרור זה להלום בטרור ולנטוע את שורשנו עמוק במולדתנו. בהזדמנות הזאת אני רוצה לשבח גם את לוחמי צה"ל והשבק על פעולה מאוד מוצלחת נגד מי שניסו לעשות עוד מעשה טבח יום אחרי הרצח לפני שבוע. היה ניסיון לרצוח אזרחים במסעדה בצומת אלמוג בקרבת ים המלח. בדרך נס היו שם, היה מעצור בנשק המרצחים, והיום בבוקר הם חוסלו יחד עם עוד חברי חוליית רצח על ידי כוחות צה"ל והשבק. הדרך לתת תשובה הולמת לטרור זה להלום בטרור ולנטוע את שורשנו עמוק בארצנו. ט"ו בשבט שמח. תודה לכם. דברים מעניינים של ראש הממשלה. גילי כהן דיווחה קודם לכן לגבי הסיוע לסוריה, ושהבקשה נעשתה דרך רוסיה. נכון. מעניין. בואו נציג את הפאנל שלנו. כן, מסירה, שלום לך. שלום, שלום. איילת כהנא, שלום. בואו נדבר על העניין הזה של סוריה. אני מתרגש מזה, זאת אומרת, נפתח איזשהו פתח לאפשרות לעזור לסוריה, וראש ממשלה ישראלי אומר כן. טוב, אני גם, קודם כל זה חשוב וזה טוב, אבל אני רוצה להזכיר שגם בתקופת מלחמת האזרחים בסוריה, נכון. סייענו לקבוצות מסוימות בסוריה, אני לא בטוח שאני יודע מי נפגע ומי נהרג ברעידת האדמה הזו, אבל כיוון שמדובר בצפון, לא בטוח שאלה התומכים הראשיים של אסד, כן? כן. אני שם את זה בסימן שאלה, לא יודע, יכול להיות שאמרתי איך משהו. אבל הוא הדגיש ראש הממשלה, זה סיור הומניטרי. כן, מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה לא להיות הומניטרית. כן. לא, אבל זה... זה ברור. זה נותן לך הרגשה טובה לשמוע את זה. זאת אומרת, הנה ישראל כאן כדי לעזור. אני חושבת שזו תכונה מאוד טבעית שלנו, של ישראל. עוד דבר שעולה, אגב, מ... שנעזור לאחרים ולא נצטרך עזרה בעצמנו. כן, בדיוק. זה בדיוק העניין. עוד דבר שעולה, גם שמענו את השר לשעבר דרעי, ישראל לא מוכנה, הוא אמר במילים ברורות, וזה אני מבין בלשון המעטה. זה מאוד מדאיג. אתה צריך להכיר את זה היטב מה... מקום שהיית בו הכנסת, כן? כן, תראה, אני לא מכיר את זה היטב משם, כי אנחנו לא מוכנים, כי אנחנו לא קיימים על זה. לצרכה, אתה לא מכיר את זה, כי אין מה להכיר. זה הוכחה שלא מתעסקים בזה, כן? תראו, אחת הבעיות שבפעם האחרונה שהייתה בישראל רעידת אדמה עם נפגעים, זה היה לפני 100 שנה בערך, פלוס מינוס.
וקשה להתכונן לדבר שקורה פעם, כן. אתה בטוח שאתה לא זוכר איזה חלוץ כדורגל מאז? אז קשה להתכונן לדבר שקורה פעם ב-100 שנה. הכל השתנה. כל הבנייה השתנתה, הגשרים, המבנים, מערכות החירום, אז דבר ש... צד שני, יש הרבה יותר בנייה, יש הרבה יותר מבנים, יש הרבה יותר סכנות. מה שהופך את העסק להרבה יותר מסוכן. בדיוק, יותר מורכב, יותר מורכב, יותר מסוכן. צריך להטריד כל אזרח, נכון, הילד? הסיטואציה עדיין, אנחנו יודעים שאנחנו לא מוכנים. כל פעם עולה וכל פעם... בדיוק, דיברנו על זה מקודם, אמרתי, ובחדר ריפור, אמרתי לו, אני באמת לא זוכרת אף פעם מה אני צריך לעשות בעת רעידת אדמה. כי אמורים לצאת לשטח פתוח, אבל תתרחקו מבניינים ומעצים. אני גרה בשטח בנוי, אין לי כל כך לאן לברוח. אז תלכו לחדר מדרגות על הממד. גם אם זה באמצע הלילה, מה שהטריד אותי, מה אתה עושה עם הנעליים? בדיוק, בדיוק. אבל אתה יוצא עם הנעליים שאתה שומעת. שימי את השמיכה על הראש. כן, מה אתה עושה? נראה לי נעליים, זה אחד הדברים הכי חשובים. טובים לא רק נגד טילים, גם נגד רעידות אדמה. טוב, בוא נחזור למציאות היומיומית שלנו. שהיא פחות נעימה, כן? אז צריך לומר, יריחו, כן, אזור יריחו. הבוקר התעכלות עם ההצלחה של כוחות צהל מול מחבלים. איתי בלומנטל עם הסיפור. שלום, שלום, איתי. היי, איתי. כן, שלום שרון ויורי, כאן מבקעת הירדן, ולמעשה אנחנו נמצאים שעות אחרי אותה פעולה מוצלחת של כוחות הביטחון בתוך מחנה הפליטים אקבא ג'אבר. במהלכה חוסלה חוליית מחבלים, חוליה של 5 מחבלים, בהם 2 המחבלים שביצעו את פיגוע הירי במסעדה בצומת אלמוג לפני שבוע וחצי. והאירוע הזה מתחיל הלילה כאשר כוחות רבים של דובדבן, מגלן וגדוד לוייה הביקה נכנס למחנה הפליטים בעקבות מידע מודיעיני משירות הביטחון הכללי. הם מגיעים לאיתור אחד שבו חשבו שנמצאים אותם מחבלים, אבל למעשה אותם מבוקשים לא היו בבית. ורגע לפני ההתקפלות של הכוח, באזור השעה 4 לפנות בוקר, לוחמים מגדוד לוייה הביקה מזהים חמוש פלסטיני נכנס לתוך מבנה. הם מבינים שאותה תשתית טרור נמצאת בתוכו, ומפקד הפלוגה מזהה חמוש מבצע ירי. אותו מפקד פלוגה נפגע מקליה שיורים המחבלים, הוא קיבל קליה באפוד הקרמי, אבל הוא מתעשת מיד, והוא יחד עם הלוחמים והלוחמות שלו מנהלים קרב מול אותה חוליית מחבלים. בסיום אותו קרב 5 מחבלים, כמו שאמרנו, הרוגים, בהם 2 המחבלים שביצעו את הפיגוע שהסתיים במזל ללא נפגעים. ובשעות שאחרי כבר אפשר להרגיש שיש הנחת רווחה משמעותית מאוד של כוחות הביטחון. לאחר הפיגוע היה כתר כמעט מלא על העיר יריחו, אבל הכתר הזה הוסר, ומפקד החטיבה רק מחשש שאולי פלסטינים ביריחו והאזור ינסו לבצע פיגוע נקמה, מחליט לפחות ביממה הקרובה שפועלים פלסטינים לא יורשו לעבוד ביישובים כאן בבקעת הירדן. אבל האירוע הזה שבו הייתה חוליית מחבלים חופשית, נחושה לבצע פיגוע, אותו חוליה חוסלה, וכאן בבקעה חוזרים לאט לאט לשגרה. תודה איתי, נדגיש שוב פעם, לוי זה אחד מהגדודים המעורבים, כן? לוחמים ולוחמים, כן. נורית יוחנן, אנחנו רוצים לשמוע ממך, אהלן. מה נשמע? אנחנו רוצים לשמוע ממך ככה תגובות בצד הפלסטיני לגבי הפעילות הזו שהייתה. אז התגובות הן קודם כל של חמאס. חמאס מפרסם בעצם רק בשעה האחרונה למעשה הודעה על כך שמי שנהרגו היו באמת 5 מפעיליו, כולל 2 שהם המחבלים שירו בצומת אלמוג, באזור צומת אלמוג, מלק לפי ורפת אווידת, ועוד 3 חמושים אחרים שנהרגו. הם מבטיחים שם בתגובה. ניסיון מעניין, חמאס בדרך כלל לא היה רגיל בשנה האחרונה להגיע למצב שהוא צריך להחליט אם הוא מגיב או לא מגיב על ירי נגד חוליות שלו, כיוון שהוא פשוט פחות היה על הכוונת. מי שהרים ראש יותר ביהודה ושומרון היה הג'יהאד האיסלאמי, ולכן גם הודעות מהבוקר של דוברי חמאס, גם הודעה חריגה יחסית של מנהיג חמאס אסמאעיל הנייה, שגם כן משבח שם את אנשי חמאס במחנה הפליטים אקבא ג'אבר. אז באמת צריך לחכות ולראות האם באמת חמאס, שיותר מבין את המחיר של פתיחת איזושהי חזית מעזה, האם הוא יגיב.
או האם הוא יבליג בשונה ממה שעשה הג'יהאד האיסלאמי. כן צריך להגיד באמת מה שאיתה הזכיר בקצרה, החלטה די חריגה של צהל הבוקר לא לאפשר בעצם למאות פועלים שגרים באזור ירחוב הסביבה ועובדים ביהודה ושומרון, בעיקר בחקלאות בבקעת הירדן, לא לצאת לעבודה בגלל האירוע הזה, למרות שלא היו אירועים חריגים הבוקר במחנה הפליטים או ביריחו, לא היו שם גילויי שמחה יותר מדי, לא ראינו הפגנות, ובכל זאת כ-500 פועלים לא יצאו הבוקר לעבודה, בניגוד אגב לפועלים שגרים ברחוב עובדים בישראל, שם פשוט יצאו כרגיל, כיוון שצהל הוא לא האחראי להחליט על האם לאפשר יציאה דרך המעברים או לא. בכל אופן, באמת אירוע חריג, חוץ מעובדה שמדובר בחמאס, בכלל, אזור יריחו, אזור אחד השקטים ביותר ביהודה ושומרון, גם עוברים שם ומתגוררים שם בסמיכות יחסית, בקעת הירדן, הרבה מאוד ישראלים, ולכן הטרור, גם ניסיון הפיגוע, גם כמובן הפעילות הבוקר בחיסול אותם מחבלים, זה סימן לא טוב בלשון המתה לאזור הזה, שבאמת גם בשנה האחרונה, למרות שראינו הרבה פעילויות טרור ביהודה ושומרון, התאפיין בשקט יחסי, ועכשיו אנחנו רואים שזה משתנה. נורית, אנחנו מאוד מודים לך. בדיוק עם מה שסיימת, אנחנו רוצים לפתוח עם האלוף במילואים גדי שני, לשעבר אלוף פיקוד המרכז. שלום, שלום, אדוני. צהריים טובים. אתה יודע, אנחנו שמענו את הדיווחים. יריחו איכשהו נתפסת בציבור הישראלי כעיר של התמרים והתפוזים. מה אנחנו יודעים על פעילות טרור ויריחו? איך זה משתלב אחד בשני? תראה, זה נכון, כפי שציינו בכתבה לפני כן, יריחו היא בדרך כלל מקום שקט יותר מאשר במקומות אחרים, אבל גם מיריחו כבר ראינו פיגועים קשים בכביש הבקעה ובכביש אחד ועל עוקף יריחו, זאת, והיו תקופות שגם ישראלים עברו בתוך יריחו, והיו לא מעט פיגועים, זאת אומרת, יש פעילות טרור גם בתוך יריחו, זה לא בממדים שיש במקומות אחרים, זה לא ג'נין, זה לא שכם, זה לא חברון. צריך לזכור שגם יריחו היא בעצם מעוז של הרשות הפלסטינית, בסיס האימונים של המרכזי של הפלסטינים, של הרשות הפלסטינית, נמצא ביריחו, המנגנונים פועלים שם, הרבה בכירים פלסטינים גרים שם, ובסך הכל יש שליטה טובה. לכן, באמת שיש אירוע כזה ביריחו על רקע השקט היחסי בדרך כלל, זה קצת מפתיע, אבל הכוונות והפוטנציאל קיים בכל השטח, בכל יהודה ושומרון. עד כמה אנחנו צריכים להיות מוטרדים מזה שמדובר בחמאס ששולט באזור הזה, לפחות במקרה הזה? הפעילים הם פעילי חמאס, כן. כמו שהבנתי. אני חושב שתראי, אם השאלה שלך מכוונת לכיוון עזה, אם זה יכול לגרור הסלמה בעזה וכולי, להערכתי חמאס יעשה הכל כדי להימנע מהסלמה ברצועת עזה. הוא לא רוצה להגיע לרמדאן בתוך אימות, ויותר מזה, חמאס יושב, הוא רואה את מה שנעשה בגדה, הוא רואה את הפיגועים, הוא רואה את הפעילות, הוא רואה את ההתנגדות מבחינתם, ואת התנופה שיש, ואת ההיחלשות של הרשות הפלסטינית. מבחינתו, הכל זורם בכיוון הנכון, למה לא להסתבך כרגע? מבחינתו, להמשיך לשבת בשקט, להוציא פועלים, לבסס את שלטונו, ולתת לגדה לבעור. זה אינטרס משותף, אגב, שלו, וגם של ממשלת ישראל, עם כל האבסורד בדבר שאני אומר. בעצם מי שמבסס את שלטון החמאס ביהודה ושומרון, מי שמחזק אותו, זה ממשלת ישראל. וזה לא דבר חדש, זה דבר שקורה כבר למעלה מעשור אחרון. מחזק אותו בגלל שהוא מחליש את הרשות הפלסטינית? כן, המערכת הפלסטינית היא כלים שלובים. אתה מחליש את הפתח, אתה מחליש את הרשות, אתה מחזק את החמאס. אין אופציות אחרות, החמאס ואת הג'יהאד. וזה מה שנעשה למעלה מהעשור האחרון. למעשה, אנחנו במו ידינו מחזקים את החמאס, מחלישים את הרשות הפלסטינית, ולצערי, אם המגמות האלה מושכו, אנחנו במוקדם, יותר מאשר מאוחר, עלולים למצוא את עצמנו עם שלטון חמאס בגדה, בלי הפיכה כוחנית, בלי כלום. הם פשוט השתלטו על העסק
ברמה הפוליטית, פנים פלסטינית. אלה המגמות שמובלות כרגע, ואני לא רואה שיש עושים משהו כדי לשנות. להפך, מה שנעשה כעת רק הולך, ילך ויחזק את מעמד החמאס, וילך ויחליש את הרשות הפלסטינית. כבר עכשיו אנחנו כמעט בלי תאום ביטחוני. יש הרבה מאוד הצהרות ואמירות שלמעשה מלבות את היצרים ושופכות עוד שמן על המדורה. זאת אומרת, נוקטים צעדים שלא באמת מפחיתים את הטרור, אבל הם כן מחלישים את הרשות, הם כן גורמים לעלייה בטרור, והם כן מחזקים את החמאס בעקיפין. האלוף במילואים גדי שמני, אנחנו מאוד מודים לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה רבה. טוב, אז בוא נגיד... דברים מאוד מדאיגים, מה שאלוף שמני אומר. כן. אבל אני חושבת שישראל פה באיזשהו צומת שהיא לא יודעת לאן ללכת. כי מצד אחד, כמו שאומר, כבר כמעט ואין תיאום ביטחוני עם הרשות הפלסטינית. מצד שני, אנחנו יודעים גם על פיגועים שבוצעו על ידי שוטרים של הרשות הפלסטינית. זה אולי באיזשהו מקום להחליף נבלה בטריפה, אנחנו לא רוצים לא בזה ולא בזה. ישראל פה במקום מאוד מאוד בעייתי ומסוכן. אבל הוא אומר בפירוש, הפעילות שאנחנו נוקטים בעכשיו, בעצם... מחזקת את החמאס ובא... מחזקת את החמאס ומחלישה את... כלומר, אנחנו פוגעים בעצמנו, כן. נכון. אז אני אומרת, זה באמת בעיה קשה, שאני חושבת שראשי הביטחון חייבים להידרש אליה ביתר תשומת לב. כל הסיפור של התיאום עם הרשות הפלסטינית. אני חושבת שגם היום מה שנמצא ברחוב הפלסטיני, זאת אומרת, זה לא רק הקשר שכמעט ולא קיים עם הרשות הפלסטינית של מדינת ישראל, אלא זה גם הלך הרוח ברחוב הפלסטיני, גם של הצעירים שגם לא מאמינים ברשות הזאת. כלומר, איזה התערבות שלא תהיה של ישראל, היא באמת פנים פוליטית בסוף. אבל איך תחזקי את הרשות אם לא תדברי איתם? באיזה אופן אפשר לחזק אותם? זה שאלה טובה, אבל גם חיזוק הקשר עם הרשות הפלסטינית בסופו של דבר לא משפיעה על הרחוב הפלסטיני שאומר את דברו. אז הרשות הפלסטינית לא שולטת ברחוב. חד משמעית. כן, רוסי. אני חושב שהמהלך הזה של ההקצנה בשטחים שהתחיל לפני שנה לא מוכיח את עצמו. כל פעם אנחנו מדווחים על עוד פעולה מוצלחת שבה נהרגים... הקצנה מהבחינה של התגובה הישראלית? כן, שהתחיל את זה גנץ, צריך להגיד. כן, הממשלה הקודמת. זה לא התחיל עכשיו, כן, הממשלה הקודמת. הוא לא מוכיח את עצמו. כל שבוע אנחנו מדווחים על 5 הרוגים, 7 הרוגים, 8 הרוגים. יש לדעתי ב... 37 ימים ראשונים של השנה, 40 הרוגים, וזה חוזר לצד שלנו. גם אצלנו יש יותר הרוגים. זאת אומרת, המחשבה שוואלה, אנחנו עכשיו נפגע במפגעים, נהרוג אותם, זה לא פותר שום בעיה. אתה לא יכול שלא להגיב, אני לא מתווכח עם עצם הפעולה, אני מתווכח עם עצם המחשבה. זאת אומרת, המחשבה שזה יפתור את הבעיה, כשלה. זה לא נכון, זה מחמיר את הבעיה. אני לא בטוח שהמחשבה היא לפתור את הבעיה. המחשבה עכשיו היא לסכל פיגועים, היא להגן על הביטחון שלנו. ישבנו פה לפני שבועיים. השאלה, את חושב שלא היה צריך לעשות את זה? להשאיר את אותם טרוריסטים? אני חושב שצריך לעשות הכל אחרת. אני לא מתייחס לפעולה הספציפית הזו. ישבנו פה לפני שבועיים, כולם אמרו, ישבנו בג'נין את כושר ההרתעה, וסיכלנו פיגוע גדול. ויום אחרי זה היה הפיגוע הנוראי ביותר שראינו 15 שנה. ויעקב. זאת אומרת, עכשיו אני לא יודע אם יש קשר בין זה לזה, אינני יודע אם יש קשר בין הרוצח לבין הקרוב משפחה שלו שנהרג בשואפת יום קודם, אני לא יודע. אבל אני כן יודע שההסלמה הזו לא פועלת לטובתנו. כן, אנחנו פוגעים בהם והורגים אותם. אבל אנחנו גם יודעים להגיד שאתה בעצמך אומר, יכול היה להיות משהו הרבה יותר גרוע. לא, אני לא אומר את זה. אנחנו... אוקיי, אני אומרת את זה. אני לא אומר את זה. שאותה חוליית מחבלים שנעצרה ולא ביצעה בסופו של דבר, או לא הוציאה את זממה לפועל, זה מנע פיגוע גם, רב נפגעים. אולי, אבל אני שואל... כל הזמן זה יכול להיות יותר גרוע. אני שואל האם זה גם גרם לפיגוע רב נפגעים. אבל אני רוצה לשאול... ויכול מאוד להיות שהתשובה היא כן. בוא נעלה רגע עוד נושא. אם נהיה כנים עם עצמם. יכול להיות שהתשובה היא כן, אבל אין לנו שום ברירה. בדיוק, וגם אין לנו ברירה. אין לנו שום ברירה. עוד נושא, דיבר השר לביטחון פנים על הריסת בתים. יש איזה מבנה גדול כאן בירושלים, בניין. של, בניין, 100 משפחות מלא, או 100 מתגוררים, שהוא מתכוון להרוס אותו כדי לעמוד בחוק. הנה יוצאת עכשיו ההודעה, כל העסק נדחה. זאת אומרת שהאווירה... אני לא אגיד שאני מופתעת. לא מופתעת, אני ממש לא מופתעת. לא, אני מאוד לא מופתעת. תשמע, זה שהשר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר, רוצה לממש
באמת את המדיניות שלשמה הוא נבחר, ושבה הוא מאמין, ושבה הוא דוגל וגם פועל בכיוון הרבה שנים, גם בכל מה שקורה במזרח ירושלים, והבנייה הבלתי חוקית שם, אכיפה בררנית, מה שזה לא יהיה. אבל ברור, ברור שנתניהו בסופו של דבר, שא' צריך לומר, מסתכל על התמונה המדינית הכללית יותר. צריך להיות ישרים ולומר את זה. אבל אני לא מופתעת, כי נתניהו עצר את ה... אבל היית מצפה שכן יהרסו בניין מגורים שגרים בו... אני מצפה שאת החוק... אני מצפה שאת החוק יאכפו. ואם האנשים האלה גרים באופן בלתי חוקי, ומאיימים בכך על ריבונות ישראלית בעיר, כן, אני מצפה ש... לא מאיימים על ריבונות, הם גרים לא חוקי, כי זה בנייה. תגידי, גם על מאחזים לא חוקיים, את אומרת אותו דבר? אני... והם ישראלים? אני אומרת את אותו... לא, אני שואל, כי גם זה לא חוקי. שאלה הוגנת, שאלה הוגנת, ואני אומרת כאן בפה מלא, שכל דבר שהוא בלתי חוקי, הוא לא שייך. וכל דבר שמישהו מנסה לקדם גם... כולל חומש? כולל חומש. כל דבר צריך להיות באופן חוקי. חומש יושבת שם כרגע גם באיזשהו מקום לטובת הצבא, לטובת הכוחות שנמצאים שם. קבעו את זה אנשים שמדברים גם בשיחות סגורות, כן? בשיחות. אבל בוא נגיד ככה, כל דבר שנעשה באופן... מה, ישיבה יושבת לטובת הצבא? גם לטובת הצבא, כן. נוכחות יהודית שם בשטח היא חשובה גם לצבא. אסטרטגית. ולכן לא סתם גם נתניהו השאיר אותה, ולכן גם לא סתם גנץ השאיר אותה. אמנם מתכוון לפנות אותה, אבל אנחנו לא יודעים עד כמה הוא רוצה להוציא את זה לפועל. הישיבה שם היא טובה ביטחונית למדינת ישראל. יש לנו עוד שיקולים חוץ מעניינים לא חוקיים, אבל בעיקרון, בכל מקום שפועלים באופן בלתי חוקי, גם במזרח ירושלים, החוף חייב להחף. מוסי, אתה חושב שבסופו של דבר ישאירו את אותו בניין? הדחייה הזאת, או שהדחייה הזאת היא חסרה משמעות? יש כל כך הרבה בניינים כאלה. יש מבנה שבגץ אפילו קבע שהוא בלתי חוקי ושיש לפנות אותו, ועשו להטוטים משפטיים, השופטת דפנה ברק ארז, גם יש חנן אחמר, אבל עשו איזה שהם להטוטים משפטיים כדי להשאיר את הבניין הזה לקנו בניגוד לחוק, ולא עשו את אותם להטוטים משפטיים כלפי מבנים אחרים שנמצאים שבמזרח ירושלים ויש או שמתחשב בדעה הבינלאומית, או באווירה הבינלאומית, שהוא מחליט לא להרוס בעיתוי הזה את הבניין. אני חושב שנתניהו מתחשב בביטחון הציבור. קודם כל, אני נדהם לשמוע שהישיבה שהובילה להרוגים בקרב כוחותינו היא נכס ביטחוני. זה כבר לא שמעתי דבר כזה, באמת זה דבר מאוד... דבר מאוד מפתיע. עכשיו, בירושלים המזרחית... לא, טופוגרפית, הגבעה הזאת, שולטת. אין ריבונות ישראלית. מכיר את המקום. אנחנו, תראה, טופוגרפיה, היה לנו את רמת הגולן, והסורים כבשו ביום כיפורים, וטופוגרפית כבשנו להם חזרה, עניינים טופוגרפיים. גם ב-1973 לא הייתה להם משמעות. לא, אני מנסה להבין. בטח לא ב-2023, אין לזה שום חשיבות ביטחונית, מלבד זה שנהרגו שם אנשים בגלל הישיבה. עכשיו, לגבי... נהרג שם... בן אדם, בגלל הישיבה. לא, בלב דווקא בגלל הישיבה. נהרג שם יהודה, נהרג שם בחור בשם יהודה, נרצח, נכון, הוא נרצח שם בחור בשם יהודה, לא בגלל הישיבה, אלא בגלל אותם פורעים פלסטינים שהחליטו לטבוח בו. לא, חשבתי שהיא... טוב, מוסי, מילה אחת לגבי האמירות המאוד קשות של השבוע האחרון, דווקא מגורמי שמאל שקוראים לנתניהו, דומו בראשו. אני נגד אמירות מהסוג הזה, אסור לדבר בצורה כזו. אני שמח שכשזה קורה מהצד הזה של המפה, כולם מתעוררים. הבן של ראש הממשלה אמר להזכיר, והוא לא נחקר, כן? אפילו לא רוצה להזכיר מה הוא אמר, אמירה חמורה בזאת באותה מידה. הייתי מצפה בקצי. אני נגד האמירות האלה, ושזה יהיה ברור. טוב, אנחנו רוצים להודות לשתיכם. תודה רבה. תודה. איילת ומוסי, תודה רבה. הפסקה, ואנחנו חוזרים. מיד. נראה לי שיש רעידת אדמה. שתי רעידות אדמה בתוך 12 שעות הורגשו היטב. מוסי. כן. בסדר? כן. יכולה לגרד לי בגב? לא. הסיפור של הערכות הוא קריטי. זה יותר ממשי ממה שאנחנו חושבים. איך אני גורם לכלב חילוץ לחלץ אותי לפני לוסי? תחזיק הבנוס בכיס. בבקשה. זה עוד מהתיכון אני אעשה. בלי פאניקה. הערב ב-10 דקות. הלוואי שלא ימצאו אותנו בחיים. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. פינדה, היי. היי. פססס, אתה מדהים.
זה גואטה, אבירם? היד שלך רועדת. אז מי זה? הוא מת. אה, באמת? למה את ככה? הוא היה כמו... הוא אבא בשבילך, ואתה כמו בן בשבילו. סיפרו לי, משתתפת בצערך. נשמע שהמצב שלי לא טוב בכלל. בוא, אבירם, בוא. בוא תעלה איתי ואימני לרכב, וניסע. אבירם כץ, מחר אחרי חדשות הערב, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. אנחנו לא מוכנים למות. לא טוב למות בעד ארצנו. עדיף לחיות בסן פרנסיסקו על המים. החברה הישראלית משנה את פניה. מדינת ישראל לא נוסדה כדי להיות מדינת ההלכה האורתודוקסית. אנחנו חזרנו ארצה בשביל תל אביב, מה פתאום? חזרנו בשביל חברון, בשביל ירושלים. כל הזעקה שהשתקת, אתה תקבל אותה בריבית דריבית. אתה מסתכל אחורה ואתה אומר, מה? איזה מין סיפור סיפרתי לעצמי עד היום? מכונת המיתוסים, סדרה חדשה. ב-22 בפברואר, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. ברנקו וייס, תיכון ברנקו וייס. עם סכנת סגירה ברורה ומיידית. לגמרי, אוטוטו. היום בערב אגב כתבה של לירן חוג'אינוף במהדורה המרכזית שעוסקת בנושא. אז בוא נגיד שלום ללינוי ידעי. נכון. שלום. ואגם סלח, שלום גם לך. שזה בוגרת ותלמידה נוכחית, נכון? נכון. אז בואי לינוי, תגידי כמה מילים על הבית ספר, ולמה חשוב שהוא כן יישאר? קודם כל, הבית ספר הזה זה בית ספר לנוער בסיכון, שנותן הזדמנות לאנשים ש... וואו, אני מתרגשת. אני ממש מתרגשת מהמעמד. אז ככה, אני הגעתי בתור נערה בסיכון לבית הספר, והיום אני מסיים את תואר ראשון במשפטים בזכות בית הספר. מה שבית הספר הזה עשה איתי זה חסד וזה שמור לו לימים, וכעת אני כאן כדי להגיד שלסגור אותו. מי שקיבל את ההחלטה לסגור אותו צריך להבין את האחריות שיש לו על הכתפיים עם הנפשות הפועלות, התלמידים שנמצאים שם, שבעצם צריכים לסיים 12 שנות לימוד ובגרות ולהשתלב בחברה כשווים בין שווים. ובית הספר הזה זה פשוט מקום שהוא בית. עבורי זה היה בית. ואת אומרת שבלי בית הספר לא היית מצליחה להמשיך? בלי בית הספר... איפה הגעת לבית הספר? הגעתי אחרי שנשרתי בכיתה י' מבית ספר אחר בעיר רמלה, ושמעתי שיש בית ספר שהוא ההזדמנות האחרונה. למעשה, הגעתי לברנקו וייס בפנייה יזומה. כשהגעתי לשם נתקלתי באנשי צוות ששפכו עליי המון אור. העצימו אותי, שמו לי מראה שבאמת הצלחתי לזהות את האינטליגנציה שיש בי ולממש את היכולות שלי. אני חושבת שאם לא בית הספר הזה, היום הייתי מצאת במקום אחר. למה? איך בית הספר הזה עושה את זה? פשוט יש שם מורים שמלווים ולוקחים את התלמידים באופן אישי, מעירים אותם לבית הספר. כשיש בגרויות, אז מושיבים אותם ללמוד לבגרויות, מביאים אותם מהבית, אפילו בכוח אם צריך. עד היום אני בקשר עם המחנכת שלי, היא לפתה אותי בצבא, בהיריון, בתואר הראשון. בית הספר הזה... אתה מרגיש שנלחמים עליך, רוצים אותך, נלחמים עליך, רואים אותך. רואים אותך, אתה לא שקוף, אתה מרגיש טוב. בבית הספר הזה, באמת, אני מרגישה שאם לא הייתי שם, אז היום הייתי במקום אחר לחלוטין. טוב, בוא נדבר קצת עם מאגם, י' א', נכון? שלום. שלום, שלום, י' א'. ולא תגיעי לי י' ב' בבית ספר הזה, כי סגרו אותו, נכון? לצערי הרב, אני לא אספיק להגיע לי' ב'. אלא אם כן אם יישאר פתוח בסופו של דבר. אני מאמינה שכן, אנחנו מנסים להילחם על זה כמה שאפשר. די עצוב לי ששנה הבאה אני אמורה לחפש בית ספר אחר. אנחנו באמת נלחמים על זה ומנסים לעשות רק מה שאנחנו יכולים, כי בעיניי בית ספר הזה הוא בית. את יכולה לספר איך את הגעת לבית ספר הזה ולמה? איך אני הגעתי לבית ספר הזה? כמה שאת רוצה, כמובן. ניסיתי להירשם למסגרות אחרות, ופשוט לא קיבלו אותי בגלל שהציונים שלי שונים, שאני שונה משאר התלמידים. ככה כינו אותי. ואיך את מרגישה בבית ספר הזה? אני מרגישה שווה בין כולם. אני מרגישה שהתפתחתי משם, אני שם כבר, סוף שנה אני הולכת להיות שנתיים, והתפתחתי משם מהרגע הראשון שהגעתי לשם. מה המטרה? לאן את רוצה להגיע? היא הגיעה ללא, קיבלת תואר במשפטים, נכון? אני עכשיו מסיימת, מבחן אחרון. כן. אני רוצה לעשות גם עתודאות במשפטים, יועץ משפטי.
והבית ספר הזה מאמין בי, מאמין שאני יכולה להגיע לשם, איתי צעד אחרי צעד. הם איתי גם המורות והתלמידים, אפילו איתי, גם מעבר ללימודים, גם בשעות הפנאי, תמיד המורות שם לצידי, ואכפת להם ורואים אותנו לא רק בתור תלמיד, לא רואים אותנו בתור מוצפר. לפני שהגעת לבית הספר, היה לך את החלום הזה, לאן את רוצה להגיע, או שבכלל לא היית במקום הזה של לימודים? לא הייתי במקום הזה, אפילו לא היה לי אופציה לחשוב על זה. המסגרות הקודמות שהייתי אפילו פשוט לא האמינו בי. וגם את לא האמנת בעצמך, מן הסתם. ועכשיו את רואה את הדברים אחרת לגמרי? ברור שאני רואה את הדברים אחרת לגמרי. איפה את מסיימת משפטים? בקריה אקדמית אונו. אונו, בקריה אקדמית אונו, יפה מאוד. אז זהו, יש לך מסלול ברור, כן? חד משמעית, רוצה להיות עורכת דין, יפה, מסיימת. במרץ אמורה להתחיל את הסטאז'. הולכת לעשות סטאז', יש מקום לעשות את הסטאז', הכל בסדר. כרגע אנחנו עדיין ב... יש מקום, אבל זה עדיין לא סגור. כן. זה ייסגר בהמשך. בקיצור, יש... הבית ספר הזה, יש לו כל כך הרבה אלטרנטיבות עבור תלמידים כמו אגם. כן. ולסגור אותו זה עוול. זה עוול לתלמידים. ראש העיר צריך לקבל החלטה מחודשת לפתוח את הבית ספר ולאפשר לתלמידים להגיע. זה עניין כספי? זה עניין פוליטי. המבנה הוא של העירייה, וראש העיר טוען שאין התכנות מבחינת משרד החינוך, כי אין מספיק נרשמים לבית הספר. אבל אגף החינוך בתוך העירייה לא מאפשר לתלמידים להירשם לבית הספר כשהם מגיעים והם רוצים להירשם. אז בעיניי זה תירוץ שהוא לא מספיק. צריך לבחון את זה שוב מחדש, וצריך לאפשר לתלמידים האלה להמשיך לקיים את בית הספר ולסיים. אני אגיד לך משהו עכשיו. את יהיה עורכת דין מצוינת. תודה. אני כבר רואה את זה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם. וגם תודה רבה. רק נגיד את התגובה של משרד החינוך, שבחינת מצוות התלמידים הנוכחית הביאה לחשיבה מחודשת ברשות ובמחוז באשר לאכלוס המוסד החינוכי. לכלל התלמידים יינתן מענה למסגרת לימודית מותאמת על מנת שיסיימו 12 שנות לימוד. טוב, ברור שזה לא מענה מספק. התגובה של העירייה, בבית הספר ברנקו וייס נותרו כ-15 תלמידים לשנת הלימודים הבאה שמגיעים מרמלה. על פי הנחיית משרד החינוך, אין התכנות לבית הספר עבור כל התלמידים הנותרים. יבוצע הכוון ותתאפר לו החליפה המתאימה על מנת להוביל אותו לסיום 12 שנות לימוד עם תעודה והצלחה. לגבי הבניין עצמו, הנושא נמצא בבחינה אצל ראש העיר. וכמו שאמרתם קודם לכן, גם לא מאפשרים לי. זה לא נכון, לא מאפשרים לי להירשם. זה נכון, לא נכון. חד משמעית. דבר ראשון, אנחנו בבית ספר 15 תלמידים. בהצלחה ושתי תלמידים בשנה. 66 תלמידים כיום, ומי ייתן ולא יהיה מקום לשנה הבאה. כן, יש לנו פה עוד תגובה. תודה רבה. תודה רבה לשתכן. הצטערנו על החלטת העירייה, זה התגובה של הבית ספר עצמו. הצטערנו על החלטת העירייה לסגור את בית הספר. אך אנחנו מכבדים את ההחלטה, אנחנו ממשיכים ומרחיבים את התוכניות ובתי הספר שלנו ברחבי הארץ. רק בשנה האחרונה הצטרפו לרשת 5 בתי ספר, כולל בית ספר נוסף של ברנקו וייס ברמלה. זאת התגובה. כן, טוב, אנחנו רוצים לחזור לכנסת, ליערה שפירה ולזאב קאר, ביום חגה של הכנסת. אהלן חברים. יום חגנו. אתה חוגג? אני חוגג כבר הרבה שנים. לא, האמת היא, היה פה מבאס בשנים של הקורונה, ביום ההולדת של הכנסת, ולכן זה כן משהו שהוא מאוד אופטימי ומשמח. אגב, הבת שלי הייתה פה היום. באמת? בגן חובה, כן. והיא שמעת שעת סיפור של החברי כנסת? שסגית אפיק, היועצת המשפטית של הכנסת. שעת סיפור פוליטית הייתה? לא, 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 זה ספר שהיא כתבה בעצמה. אותה יועצת משפטית כתבה ספר ילדים עם הילדים שלה, והקריאה אותה היום, הקריאה אותו היום לילדי הגן. אני מודה שהתרגשתי. יפה. אז כן, אז כמו ביתו של זאב קם, היו כאן עוד אלפי ילדים וחניכי תנועות נוער וחיילים ושוטרים שהסתובבו במשכן ושמעו שעות סיפור של חברי כנסת ושל אנשי הכנסת, וזה באמת יום חגיגי כזה. כאן למטה מתחתנו יש מין קומת, לכבוד ט"ו בשבט, מין קומת ביקורים עם כל מיני כזה עגבניות. את מאוד מעודנת, זה קומת טעימות. קומת טעימות. אבל דברים טעימים באמת, ירקות בפירות שהושבחו במכון הוולקני. באמת, עשו עבודה נהדרת. היו פה גם חידונים. לדוגמה, שרון ואורי, באיזה שנה הוקם המבנה הזה, הכנסת החדשה, אחרי שעברו בבית פרומן? מי מכן יודע? אורי, תענה אתה. אני יודע שאנחנו 74 שנה מהקמת הכנסת, בדיוק מתי... זה קל, כי אמרנו את זה בפתח הדיווח. לא, לא, לא. אבל הכנסת... קראתי את זה היום. הכנסת התחילה במקום אחר. דייק אותנו, בסדר, נו. בשנת 64. נכון. אוקיי. תן עוד דוגמה. יש פה חדר למטה, קומה מתחתנו, מדהים, זה היה פעם מקלט. בחדר הקטן הזה, המקלט הדחוס הזה, התקבלה ההחלטה הדרמטית ההיסטורית של ממשלת ישראל לשחרר את ירושלים העתיקה בששת הימים,
וזה מקום שלא מכירים אותו. תבואו לראות את זה. אוקיי, חבר'ה, אפשר טיפה דקה של פוליטיקה בתוך השמח הזה? חצי דקה. ברגע זה, ממש חצי דקה, ברגע זה מתקיים מפגש סמלי השלטון. נעדרת ממנו אחת, אסתר חיות, שמה נשיאת בית המשפט העליון. היא תהיה אבל במליאה עוד מעט. היא תהיה במליאה שתיפתח תכף המליאה החגיגית שינעמו בה יושב ראש הכנסת וראש הממשלה וראש האופוזיציה, ויהיו בה גם נשיא המדינה וגם נשיאת העליון, אבל בצילום ובמפגש המסורתי שמתרחש עכשיו היא לא נוכחת, ולא נוכחת מסיבה, זה כנראה לא מטעמי בעיות לוז, כן. טוב, אנחנו כמובן נהיה איתכם בהמשך. תודה רבה רבה שם בכנסת. תודה רבה. בת 74. שמעת שהילדה של זאב הייתה שם? כן. לא סתם שאלתי איזה ילדים מגיעים. לא, סתם, יש, הגיעו כולם. אני רוצה לשאול אותך שאלה, אבל אם היית צריכה לבחור חבר כנסת שיסתפר סיפור לאחד הילדים שלך, במי היית בוחרת? שאלה קשה, תהיה כאן. כן, אל תסבך אותי עכשיו, אורי. טוב, בואו נחזור לדברים הפחות נעימים ועדכון שלך, בן יניב, מה אנחנו שומעים בשעות האחרונות, מה קורה שם בטורקיה, בסוריה, בכל האזור הזה של רעידות האדמה הקשות. כן, קצת מעניין שהכנסת נהייתה מקום שמח איכשהו, ואני בא והורס את זה, אבל אנחנו מדווחים על המשך עליית מניין הקורבנות, על כמעט 1,400 הרוגים בטורקיה ובסוריה, 1,120 מהם בטורקיה, כמעט 800 בסוריה, ודיברנו מוקדם יותר במשדר שלכם, אורי ושרון, על הפגיעה בתשתיות, על הספקות המים, החשמל והאינטרנט, אז תיעודים שעולים בדקות האחרונות מלמדים על נזק משמעותי לצינורות גז באזור הזה, על שריפות, שכעת משרד האנרגיה הטורקי מדווח עליהם ולא ברור אם הם הצליחו להשתלט, אבל בהחלט נוכח מזג האוויר המאוד מאוד קר וקשה שגם מקשה על צוותי החילוץ במקום, אז גם במקומות אחרים יהיה קשה אולי להתחמם ולנסות להכין אוכל במקומות שיהפכו עכשיו להיות מין בית הרעי לכל אלה שאיבדו את ביתם ונותרו בחיים. תודה, תודה. אנחנו מודים לך על העדכון. עכשיו נדבר קצת על ט"ו בשבט. כן. והנה ילדה חמודה שעושה משהו מקסים. יאללה, נכון? אז בוא נברר מה. נכון, גולדי, נכון? כן. ביחד איתך אליאנה. בוא נתחיל איתך, גולדי, מה בדיוק את עושה? בת מצווה, נכון? כן. ואת עורמת את המתנות שלך למה? לשלווה. שלווה. למה החלטת לבחור דווקא לשלווה? בחרתי בשלווה כי מגיל מאוד צעיר הכרתי את שלווה, והמשפחה שלי ממש קרובה למשפחת סמואל שהקימו את שלווה. באיזה מידה את מכירה אותם? ספרי לנו ככה על ההיכרות. שביקרנו למשל בארץ לפני שעלינו לארץ. הם הזמינו אותנו מניו יורק. אוקיי. הם הזמינו אותנו לארוחות איתם, וסבא שלי חבר עם קלמן. מתי הבת מצווה? זה היה שנה שעברה. אוקיי, טוב, בוא אליאנה, ספרי לנו קצת על שלווה ועל הפעילות. אז בעצם שלווה מתקיימת 32 שנים. וזה ארגון עמותה לילדים בעלי צרכים מיוחדים שמשפחת סמואל הקימו. בעצם היום יש לנו 1,000 ילדים שנכנסים ויוצאים מהבניין כל יום. בנוסף לזה 1,000 ילדים נוספים שמגיעים לטיפולים ותרפיות במהלך השבוע. סך הכל 2,000 ילדים שבאים לשלווה. איפה אתם ממוקמים? בירושלים, בדרך שלווה 1, בבית וגן. כן. וכמה אירועים מהסוג הזה? ילדים שככה מרצון טוב באים ודורמים את מכירה ויודעת. אז יש לנו לא מעט. כן. אני חושבת שהפרויקט של גולדי זה אחד הפרויקטים הכי גדולים שעשינו. יש לנו בשלווה פרויקט בר בת מצווה, שבעצם ילד או ילדה לוקח על עצמו לתת ולתרום לילדי שלווה, לכבוד הבר או בת מצווה שלו. זה יכול להיות חלק מהמתנות או לגייס כסף, ובעצם הכסף מגיע לילדים, והילדים של הבר בת מצווה מגיעים לשלווה, יכולים לחגוג עם הילדים. עכשיו, גולדי, תראה משהו ספציפי, נכון? זה גינה. כן. גינה טיפולית. ולמה דווקא גינה? אני בעצמי ממש אוהבת ילדים, ואני אוהבת את הרעיון של לעשות כאילו גינה טיפולית. וגם הבת מצווה היום הולדת שלי באזור ט"ו בשבט. כן, זה ממש עכשיו. מה זה גינה טיפולית? כן, בזין שבט. מה היא גינה טיפולית? אז בעצם יש טיפול בגינון, יש לנו כל מיני טיפולים בשלווה, אחד מהם עכשיו הוא טיפול בגינון בזכות גולדי. יש לנו 40 ילדים מהגנים שלנו בעלי צרכים מיוחדים שכל שבוע מקבלים טיפול בגינון, בעצם יוצאים לגינות, יש לנו שתי גינות שגולדי והמשפחה שלה עזרו לנו להקים, ממש בין הגנים. שמה זה לשתול, לגעת באדמה, הכל, יש לנו אדניות, יש לנו פרחים,
בהם צמחים, תבלינים, עצים, ובעצם יש לנו מטפלת בגינון שממש מלמדת את הצוות והגננות מה לעשות. והיא יוצאת איתם לגינה כל שבוע, וילדים ממש, הם מרוויחים מזה כל כך הרבה. את רואה, היה שווה לעזור להם, נכון? בגמרי. וראינו אותך שם בתמונות גם מסתובבת יחד איתם, נכון? כן. מהדר. טוב, אז אנחנו רוצים להגיד לכם... תודה רבה. תודה רבה. גולדי ואליאנה, תודה רבה. תודה רבה, וכל הכבוד. ממש כל הכבוד, גולדי. טוב, בוא נדבר קצת על מזג אוויר צריך. על ברברה. ברברה, כן. ברברה, כן. הזכרנו כבר אתמול, אתה יודע שזו דרישה של השירות המטאורולוגי היווני. אמרנו, אתונה לבנה לחלוטין. היום, הכל מושבת. מה יהיה מחר, נו? רוחות מאוד חזקות, ציינו גם אותם, ואנחנו בעצם נמצאים עכשיו, בוא נראה את מקם הגשם, אוקיי? זה הדבר שהכי מעניין. תראה איפה יורד עכשיו גשם, אתה רואה שזה צפון. עוד צפון אפילו. כן, אבל מתחיל להדרים. הגשמים שהם יורדים, הם ממש ממש חזקים. תוסיף לזה גם את הרוחות החזקות, משווה רוח שהגיעו היום ל-110 קילומטר בשעה, בכל אזורי הארץ, כלומר, גם בלוד, גם בצפת, גם במצוקי דרקות, רוחות... הרבה גשם לפנינו. כן, תראה, זה לא משהו מאוד חריג, זה יותר מזכיר את מה שהיה לנו בשבוע שעבר, ובשבוע שעבר הגענו בסופו של דבר להרבה מאוד מקומות עם קרוב ל-200 מילימטרים, שזה מאוד יפה לשלושה ימים. אני מניחה שגם הפעם נראה כמויות כאלה, לפחות בהרבה מקומות יהיה מעל 100 מילימטרים, שזה כמות מצוינת, לא מאוד מאוד חריגה, אבל זה נהדר, ככה נראה כבר החרמון, כמובן, ושלג ימשיך לרדת בפסגות הגבוהות של הרי הצפון. זה אומר מה, הפסגות הגבוהות? זה לא אומר ירושלים. אני מרגיש שזה לא אומר. אני אגיד לך מה זה לא אומר, זה לא אומר ירושלים. ירושלים לא ירד שלג, אבל בפסגות הגבוהות... עכשיו תשכנעי את יאיר ויינרב שלא ירד שלג בירושלים. הוא בטוח שכן. אני פשוט אגיד לו, אלן יאיר, מה העניינים?